ואנחנו מתחילים, למה מישהו רוצה להתחיל ולהגיד לנו מה קרה פעם קודמת? אלא, מלך על זה. סוף סוף החלטנו לרדת למטה. בדרך למטה החלטנו לחקור מי זו בכלל ג'זירה, שהיא אחת מהתלמידות של אליסטר, שברחה מהמבוך, ואספנו עליה מידע שהיא הלכה, עשתה למעלה, דיברנו איתה עליה עם הבלק סטאף, שהבנו שהבלק סטאף הוא מכיל חלק מכל הבלק סטאף הקודמים, עד תאריך מסוים, זה לא כל כך עתיק. ושהיא יצאה מהמבוך, סיפרה מידע עליו ונעלמה. כן, זה פרט מעניין שבאמת העמדה של, התפקיד של בלק סטאף קיים הרבה פחות זמן מאשר ווטר דיפ עצמה. אז, נכון לעכשיו אסף את המידע שאולי שווה מדי פעם, מתישהו למצוא אותה, ככל נראה היא מעורבת בבלגן רציני שמפריע מאוד לחברנו הנחבא אל הצללים והאבאוס, עם שבירת חוקי הקסם, וחוץ מזה, החלטנו לרדת למטה. דיברנו עם השומר בכניסה של דום קראון, אחרי שסם עזר לנו להתחמק זחל תולעת ענקית עם מתכת. השומר של דום קראון אמר, לא באנו לדבר, אנחנו לא רוצים לדבר איתכם. הבנו ש... הוא פשוט אומרים, לא, אתם לא יכולים להיכנס, אתם לא יכולים לעבור, לכו אחורה, ואנחנו כזה... כן. בסדר, למדנו שארקטוריה היא בעיקרון השולטת בקומה הזו ושדום קראון עושה בשביל העבודות יחד עם האנשים שלו, והשומר הבטיח לנו שהוא יגיד לנו מה הדרישות שלהם בשביל לאפשר לנו לעבור לקומה מתחת בזמן שהלכנו לטייל בקומה, ושם מצאנו יצורים רומנטיים ובוכים שהם שחלים ענקיים וגדולים שאנחנו מסתכלים עליהם, והם נראים לנו טיפה עוינים, אני מניח, בגלל זה גלגלנו אינישיטיב. כן. שנעלם אינישיטיב פתאום. לא, אינישיטיב פשוט נסגר, צריך לפתוח את זה מחדש. אוקיי, אבל התוצאות עדיין שם, אני רואה. כן, נפתח את הקרוסלה, רגנר גם צריך לגלגל. אנחנו מתחילים, כי מה שקרה זה שאתם מתקדמים בזהירות, כמו שאתם עושים במבוך, וכנראה שיר דרכה על משהו לא טוב, ונתקלה ברגנר שהתחכך בקיר ועשה המון רעש, והם שמו לב אליכם. שאמרנו ששיר עשתה אפצ'י וזה הפתיע את רגנר. רגנר תמיד מוכן להכל. בגלל זה הוא התכונן. והוא פתאום מבחין שכמה יצורים מסתכלים על שיר שעשתה אפצ'י. אתה יודע מי תמיד מוכן? מה? הקבאי. מי? זהו, אני פשוט משאיר אתכם במתח. כמות הקודמת שלך, אלא מי? היה לו אלרט, דמת, היה לו אלרט! נכון. אין אלרט, אף אחד לא אלרט יותר. The world needs more alerts. יפ. I am alert, are you alert? כמה מטומטמים הדברים האלו? די. די. אז אני מתחשב שכשהם רואים אתכם, אוכל טרי יותר, let's get it! וואי! אוקיי, משום מה הדרג to rotate לא עובד. כנראה בגלל שהם עדיין... משחק בפוז עדיין. נכון. כנראה בגלל שהם עדיין לא סידרו את את הקונטרולס כמו שצריך. אז רגנר בכל מקרה די מהיר בתגובה שלו, אז מה הוא עושה? אוקיי. הוא יסתכל על הדבר הזה. זה לא מראה לי אפילו שרגנר גלגל אינישיטיב זה חסר. אתה לא רואה את הקרוסלה? או את האינישיטיב גלגלתי עכשיו? לא. אני אעשה F5? אעשה F5. כן, אני רואה את הגלגול, אני רואה אותו בקרוסלה, הכל נראה בסדר. שור, רגנר יתחיל עם ספיריט... לא, ספיריט של וופן, בתור בונוס אקשן. כבר שלף את הביג גאנז. ביג גאנז, ספיריט של וופן, ברמה הכי בסיסית הוא יזרוק. אז בואו אני אטיל את זה. אני הייתי קורא לזה ביג ספקטרל אמר, אבל כן, אפשר גם לקרוא לזה ביג גאנז. שור, ספיריטואל וופן, רמה שנייה.
הייתי צריך לעשות לו טארגט קודם. לא נורא. אבל בוא נגיד ש24 פוגע. כן, אני מאמין שכן, אז... יופי, אנחנו יודעים ש24 פוגע בהם. ובתור אקשן הוא יטיל עליו All the dead. Let's stroll him. Let's stroll the dead. Let's stroll him. Pong. לא, לא מצליח. טוב, והוא יתקדם לכיוונו. הוא יעמוד כאן. לא, רגע. מה? שיר הולכת לדחוף אותם כאילו, אין לה ברירה. אתה תהיה מחוץ ל-line of sight משם. טוב. עדיף לך להישאר במקום. לא נורא. כל טוב. זה הסוף של התור. אני רוצה לעשות משהו בלי שתראו. אבל למה אנחנו צריכים לדעת מה קורה? אבל זה יותר אפק שלא יודעים, לא? We will never know. טוב, לפחות אנחנו יודעים שיש משהו שאנחנו לא יודעים. אבל אם משהו קרה ואנחנו לא יודעים שהוא קרה, אם הוא באמת קרה. אולי. אולי, לא בדיוק, רק בערך. אוקיי. עכשיו תרשיר. שיר. יאללה, שיר, תשמידי אותם. שנייה, רגע. איפה הם? אוקיי, אז אני אקח שתיים. שיר מצליח. יש לך שש. כן, שיר שולפת את היד שלה, מעבירה כאילו היא מושכת משהו מהקריסטל החדש שתקוע לה בצוואר בשריון, ומתחילה להעיף את הבחור הזה לאחור. אחת. רגע, רגע. עשר? כן. שתיים. Eldritch Blast. עוד עשר. ועוד עשר. והיא אומרת, טוב, נראה לי אני אעמוד פה, זה יחסום לו את הדרך. אוקיי. הצלחה לכם, ואני צריך לוודא באמת שהכל תקין בדף הדמות שלי. יבורוס, יגיד. אם יש דבר אחד שלמדתי מרגנר, זה לא לעשות All the Dead, אבל זה יעיל. Hi, I told you're dead. You told him. I walk away. Did you do? Yes, I did. Better than you. Because you didn't do damage, and I did. אני לא רואה את הטול שלך. It was already told. That it has been told. It's been told dead. אני כן רואה, אבל רשום לי שהוא... אפל, נייס. תעשה עוד משהו? לא, אני מסתכל... רגע. למה זה 3D8? זה נכון, זה לא 3D8, זה 3. אתה לא רמה 11, סך הכל? אני... כן, אבל הוא פצוע. כן, הוא פצוע. נכון. מה צריכה? 3D12, ורסטייל נראה לי יעבוד. אם יש לך ורסטייל דמג' זה אמור לפעול, אם זה תחת אדר פורמולה, אתה צריך ללחוץ על אדר פורמולה. תלחץ על הוורסטייל. מה זה ללחוץ על הוורסטייל? יש כפתור בצ'אט מתחת לנזק שלך, שכתוב ורסטייל. מה קורה? למה עכשיו? לאיפה זה העביר אותי? יש פה בעיה. מה קורה? לא יודע, רגע. אני משום מה עברתי ל... אוקיי, נהדר. עכשיו אני פה. ורסטייל. בוא נראה. איפה אתה רואים ורסטייל? בצ'אט, מתחת לנזק שעשית. מאוד אותך כתוב. תרגו. אוקיי, 22 נזק. כך אתה. כך פול נזק. ספלאט. You're dead? ואז הדבר הזה יזכה לו, אז הוא כנראה עשה ככה ויזכה לכיוון שיר. And we'll do
אז מולטי אטאק. אז הוא קודם נסה לתפוס אותך עם טנטקל ויחתים, ואז הוא נסה לנשוך. וזהו. אוקיי. תורי בריל. תורי בריל. אני לא חושב שהם חסינים לאש. תמיד שווה לנסות. אוי, חשוך לגמרי, טוב. תדלק אותו. אני פשוט מרגיש שהחרב של אבריל כאילו התבאסה בזמן האחרון, כי זה היה שדים וזה... כאילו... שמישהו פה היא לא יעמיד לאש כבר. טוב, אני אוציא את החרב, ואני אדליק אותה. לייט! זה שיהיה אור? כן, זה עובד כמו טורץ', נכון? כן. טוב. יש לך 35, לא? צריך לך 35. לראות אם אני רואה משהו. אוקיי. נתקדם עד לפה. אם אני יכולה להכין את האקשן שלי להתקפה כשהוא מתקרב לטווח שלי. כן. יופי, עוד לא יודעת. זהו. נקסט טרן? אוקיי, אברוס מתחיל! פונג! אה, מצליח! נראה את זה למסך שלי ועד... אה, זהו. Then it will tentacle a second time. לא גיגולים טובים. לא, שיר טובה בלחסום. מעניין אותי למה מת הטנטקל הרבה יותר עם בונוס הרבה יותר גדול to hit מאשר הבית. יותר קשה להתחמק. תראה, רן, אתה לא יכול כל קרב להוציא 17 Natural 20 ברצף. I don't know what you're talking about. הבנתי מה קרה פה. אוקיי. ואז, אני חושב שכולם רואים את הדבר הזה, מזדחל לו על התקרה, שהוא בא עד לכאן, ונוחת על שיר. פשוט, אז הוא יעשה, בוא נעשה את זה רגע הצידה, הוא קודם יעשה טנטקל ויחתי, ואז אבריל יכולה להתקיף אותו עם הרדי אקשן שלה. פשוט תלחצי על ורסטייל בדמג' בצ'אט. כן, גם לא סימנתי. ידלק את זה באש. לא, לא פשוט על ורסטייל. ונראה לי שכיוונת את זה על הלא נכון? לא סימנתי אותו. נכון. משהו אחר היה מסומן. צריכה לסמן. אז זה היה אמור להיות עליו, אבל לא על הגוש דם פה למטה. אז אני אעשה שוב את הקלקול. סמש. ורסט. זה רק ה-17, לא ה-13. מה? זה 13 ו-17. לא, לא, לא. היא לחצה על הוורסטייל, היא לא עשתה עם ה... היא שכחה לחוץ על שיפט, אז היא לחצה על ורסטייל בצ'אט כדי לעשות הנזק הוורסטייל במקום הנזק של הסלאשינג. אהה. רגע. לחצי על שיפט כשאת תוקפת, ואז היא עושה את הנזק נכון. אוקיי, הוא לא עושה זה... מה אתה עושה ש... תוריד לו פשוט אותך ועוד 4 וזהו. anyway, 17 וה-18 לא, תעשי את התקפה שוב. עכשיו זה המתקפה השנייה, תחצה כן. שיפט פשוט, שיפט. זה עבד?
כן, פשוט הגלגולים יוצאו ממש נמוכים. אוקיי, אוקיי, אבל הוסיף את הנזק אש, סבבה. ואז הוא כבר, הוא לא נשך, אז הוא ינשך. אוקיי, getting nothing but armor, אז אולי אנחנו ננסה להחליף מטרה. תקוף אותי. רגע, את הנשיכה היה צריך לעשות בחיסרון, לא משנה אבל. לא, זה לא היה, היא לא ברייג', לא משנה. ואז גם קל מאוד לראות את הדבר הזה, זוכה לכיוונכם. גם על התקרה? כן. והוא ייפול על אבריל. אה, אוקיי. קרונץ'. באמת, הנפילה צריכה לעשות נזק לא משנה מה, אז אני רוצה ש... ששיר... תגלגל דקסטריטי סייב, למען האמת. שיר תגלגל דקסטריטי סייב. כי רוע זה מגיע. סייבס. דקסטריטי, 13. 13 זה מספיק. אבריל, תגלגל דקסטריטי סייב. זה, אני אמורה ללחוץ על המילה דקסטריטי, אוקיי, הנה. לא, סייב זה דקסטריטי. זה לא יספיק, אז הוא יעשה... אין לה יתרון כי היא ברברית. כן, כן, צריך לתת יתרון כי היא ברברית, נכון? אתם צריכים לדעת את זה. זה לא מספיק, היא חוטפת 7 בלאג'ינג דמג' שהדבר הזה פשוט נוחת עליה. טוב, נו. יש רק 7 בלאג'ינג. הייתי שרוד. עכשיו יש לו מספר הגול של HP. טוב, רגע. אוקיי, אז אני אשתמש ב... קודם כל, אוקיי, בוא נראה, אני אשתמש בבונוס אקשן של הספירט על וופן. אוקיי, מיסס. ואני אשתמש עוד פעם ב... טול דה דד. הטול דה דד. פונג. פוינג. אני אוהב את הפעמון הענק. זהו, אני למעלה באמת קצת חקרתי יותר לעומק את זה של האוטומציה. אז אם יש איזשהו משהו שאתם רוצים שיעשה אנימציה ולא, תגידו לי, אני אסדר לכם את זה. אוקיי. רגע, בטוח תזזתי אותו. אתה לא רוצה לחטוף את הקפטנטי? לא, אבל אני מנסה לראות איך אני מחזיר את זה, כי עשיתי משהו מוזר. אוקיי. טוב, זה התור שלי. רגע, קורה... נראה לי שהמשחק עושה פאוז במצבים מסוימים, אני לא מבין למה. משום מה יש לי... אני לא... חשבתי שיש לי את הרפיר פלוס 2 ואני לא מצליח להוסיף רפיר פלוס 2. אני כן אזכיר שכל עוד אתה נמצא שם, כל עוד שהיא נמצאת שם, שהיא סקוויזינג. כן, כן, אני מבין אותך. מה שיר תעשה? איפה שיר תנסה לסחול? שיר תנסה לסחול, להידחק לתוך איפה שנמצא ה-spiritual weapon, אז אחד למעלה, attack of opportunity אני מניח. כן, הוא ינסה... to get a bite out of you by using a tentacle. Ooh, והוא עושה קצת נזק. Please roll a constitution save. טוב, נו יאללה, נקלקל constitution save, אני לא אוציא על זה שילד עכשיו. Save, constitution, 20. אתה לא חסין לרעד? אני לא חסין לרעד? כן, אבל אנחנו לא יודעים שזה... 20, you are fine. אבל אתה חוטף את השלוש נזק. אני יכול לחוץ פשוט על הנזק ו... דמת 3, כן? זה הוריד... זה לא מוריד לי 3? אני צריך להוריד את זה ידנית בתחנות? או. עכשיו זה הוריד, תודה. כן, צריך לחוץ... אתה לא רואה את הכפתורים שאתה מסביר על הנזק? אני לחצתי עליו וזה לא פעל, זה למה הייתי מופתע... רגע, זה פויזן דמג'. כן, זה הכל פויזן, זה לא עושה לנו נזק. זה הכל פויזן? זה פויזן דמג', זה מה שכתוב. זה הכל פויזן, אוקיי, you take none of it. סליחה, לא התכוונתי לעשות. נייס. כן, כשאני לוחץ על הפלוס שלה... זה היה לי מוזר של כזה, רגע, אבל שיר לא אמורה לחטוף נזק. נכון, זה פויזן, זה לא עושה כלום.
אוקיי, תן לי לסרב את הטוקן של שיר משחק. שיפט גרירה לא פועלת, אני עושה את זה עם הקונטרול עכשיו. אמרתי, דברים מסוימים שדורשים קונטרול כנראה לא עובדים עם הגרסה החדשה, כי הם לא סידרו את הקונטרולס. יש קונטרול סקים חדש לגמרי לגרסה 9. טוב, משום מה, הוא כותב לי פלוס 11 ולא פלוס 9 לנזק, למרות שעשיתי unequipped ל-Wand of the War Mage פלוס 2. פלוס 11 לתקיפה במקום פלוס 9. איפה? הלחשים שלי. האלדריש בלאסט? כן, וכל הלחשים שהם עתק הוא מוסיף פלוס 2, כאילו פלוס 2 בנוסף למה שאמור להיות. עשיתי לא unequipped. Range spell default. נמור פלוס 9, כאילו. האינבנטורי unequipped ה-Wand of the War Mage, פלוס 2. אני רואה עכשיו פלוס 8 ספל אטאק. כן, ואז יש פלוס 1 מה... קורס קורטקס שהוספת לו, ואני לא הבחנתי שהוספת לו, אז התתיל עכשיו עם החרב לחשים. פלוס 3 אתה אומר. שמגיע משם אותו. כן, זה אמור להיות פלוס 1, לא פלוס 3. בוא נערוך את זה. זה מתייחס ל-Wand of the War Mage כאילו equipped במקום unequipped. כי זה כנראה נחשב ב... הוא עורך את ה-General Variable, זה כנראה זה מה שנשאר. הבנתי. אוקיי, should be fine. סבבה. אז... actions. היא כמובן תגיד למלודי disengage ולאחורי אברוס, זה כשהיא תעשה מלודי בתורה. ועל הבחור הזה, Eldritch Blast ראשון. בלאסט. היא תסתובב, היא הלכה לפה 10-20 בגלל שזה היה סקוויזינג, נכון? אז היא תחליט לעבור לכאן ולראות על הבחור הזה, לא, היא לא יכולה לזוז את זה, היא לא רואה אותו. היא תצטרך לראות על הבחור שליד אבריל. טוב, נו. הוא יתקע בקיר בכל מקרה, בקיר בצד שלו. הוא יעוף על אברוס. הוא יעוף על אברוס. Just saying. זה... טוב, אז תראה על זה שאני מניח שיש לו שלושת רבעי קאבר, כן? פשוט, זה... אני מניח שלא יש שלושת רבעי קאבר? זה הקו. זאת אומרת, כשאתה יורה, זה יעוף על אברוס. כן, אז לבחור הזה יש שלושת רבעי קאבר, כן? כן. סבבה, ננסה. לא, יש לו חצי. גם טוב. כן, זה יפגע, וזה יפגע, ותן לי עוד שתי קוף שש. שתי קוף שש. לא, קוף שש אחד. בסדר. תתייחס לראשון פשוט. מה אני אגיד לך? It's fine. אוקיי, ושיר פשוט ייכנס לפה ותזוז לפה כדי שאבריל תוכל להסתובב. אין טרן. ומלודי כן. אמורה לעשות דיסנגייג' ולעוף מאחורי אברוס לפה ולהיות העיניים שלנו מאחור. אנטר. אבריל. You are being squished by a giant carrion crawler. אז אני רוצה להעיף אותו מעליי. אם אני יכולה להיכנס לרייג' לפני או אחרי. בטח. אז אני אכנס לרייג' ואז אני מעיפה אותו. אם אני רוצה להזיז אותו זה... זה שוו אטאקס, זה אטאקס, כן. לאיפה את רוצה להזיז אותו? על רגנר, על אברוס או על שיר? לאן את רוצה להזיז אותו? לא, היא יכולה לשים אותו פה, אבל אני קצת תוהה למה זה טוב. היא יכולה להזיז אותו 5 פיט בלבד, אתה מודע לזה, כן? כן. מינה. כן. סבבה. אז לשם אני דוחפת אותה. יאללה. מה הוא עושה הכי טוב? שימי את עצמך רייג' אלה, קודם. זה אמור להיות לך באקשנס מופיע, אם תגללי למטה. נראה אותך עוברת 8. היא מגלגלת ביתרון ויש לה פלוס 9, אז היא יכולה להצליח עם אחד טבעי פעמיים. אז... בואי פשוט נגיד שהצלחת. את צריכה לגלגל יותר מ... את צריכה לגלגל אחד טבעי או יותר, אלה. את תצליחי? האם תצליחי לגלגל יותר מאחד טבעי, אלה? את צריכה לגלגל מינוס אחד כדי להיכשל. אני אשתדל לא לגלגל מינוס אחת ולא אפס. יופי, תחיל את הריץ' כבר. לא, באפס את מצליחה.
במינוס אחד את לא מצליחה. מינוס אחד זה טקו. נכון, אבל מינוס אחד זה עוד פעם. מצליחה מינוס שתיים. אז אני יכולה לגלגל אפס. כן, יאללה. הוא לא עלייך. הצלח. בואו, היא הצליחה, היא מסתכלת. וואו. וואו. יש לך עוד מתקפה, מה את עושה? על סלאשים. שיפט ועל... לא, לא צריך על שיפט. שיפט. רונג טארגט. וטארגט. תעשי טארגט לפני שאתה סבר סטיים, ואז יהיה טוב. קדימה. בהנחה שזה פוגע. בום. That's it. תורך? תורך. וואו. זה תמיד מצחיק שדמות מסיימת. זה מתחילה עוד פעם כזו טעפה. זה יכול לקרות. זה יכול לקרות. זה כשהדמות נכנסת לפיורי, בגלל זה אחרי זה היא מאבדת כאילו את התור הבא שלה. כן, היא פשוט נכנסה לאטרה ומתחילה לקרות את זה בטירוף. כולם באים כזה לעשות אותו, ואני כזה לא, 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 תנו לי, תנו לי. אוקיי. אז אני אמשיך לתקוף אותו. That's one. זה מגלגל את האינישטיב ביתרון בכלל? של אבריל? כן, כי זה אמור כי היא ברברית ברמה מספיק גבוהה. אני לא רואה את זה. צריך לבדל שזה יקרה. זה לא אם היא נכנסת בתור ריאקשן לרייג' ישירות של הקרב? זאת בחירה. זה בחירה, סבבה. כן. זהו, אז למשל, כשמתחילים קרב, אלא, כשמתחילים קרב, אם את רוצה להשתמש בזה, פשוט תגלגלי את האינישטיב שלך ביתרון, ונדע שאת עושה את זה. אם אני נכנס לרייג' בתואר ראשון. בתואר ראשון. כן. סבבי. טוב, שתי התקפות, ואני נשארת שם. אז אני חושב שהוא לא מחבר אותך, ולכן הוא ינסה קודם כל טנטקל. תגלגלי קון סייב ביתרון. אלץ כשאת מגלגלת. לא מגלגל ביתרון. אז היא חוטפת אחד? אלץ לא עובד. ויש לה רזיסטנס בכל מקרה, אז היא חוטפת רק שתיים. פויזן גם עדיין מקבלים? כן, יש להם, זה בטוח שם. התכוונת שהיא חוטבת אחד, לא, כי הצליחה בקון. היא הצליחה, זה חצי. זה חצי, זה שתיים. חצי מזה, אחד. לא, חצי זה מההצלחה בקון, לא? זה הדוורבן רזיליאנס. הקון סייב הוא לא נגד הנזק. הבנתי. הוא כנראה נגד הרעלה או משהו. אז היא חוטפת חצי מזה כשל הרזיסטנס, ואז הדבר הזה מנסה לי נשוך. פחדן! יא אפס! אז בחל עם... פורסרי דמש. תלך על... תלך על מישהו בגודל שלך. אלא, את זוכרת שאם את עושה צעד אחורה והוא תוקף מישהו אחר, אז הוא תוקף אותנו בחיסרון, כן? אנחנו לירלי חבורת אנשים נורא קטנה. בדיוק. כאילו, אבורוס... אבורוס הוא יחסית יותר גבוה, אבורוס יש... אבורוס הכי גבוה פה. 70. אז כן, אבורוס הוא הכי גבוה, וגם הוא כזה... לא כזה גבוה. הוא... אתם רואים כזה בצעקה כזה, שיר תוקעת לו את המגן בשיניים, אברוס הוא הכי גבוה. אתם תטפלו בזה שמאחוריי, אני הולכת להמשיך לשחק פינג פונג. אני אוהב את העקביות בנזק. את השלישי. וואו, זה החטאה, זה פשוט כזה ישר חמיף משמעות שמאלה. אני צריכה להפסיק לדבר בזמן שאני תוקף את אויבים. מומלץ. צריכה להפסיק לדבר, נקודה. רן, אני צריך רפיר פלוס 2, כי יש לי רק רפיר פלוס 1. תעשה קונטרול רווח רפיר פלוס 2 ותגרור לדף הדמות. חיפשתי, זה לא מצאתי את זה. הנה. כן, מוזר, גם לי זה לא מופיע. אוקיי. רק תדאג למה באמת שלך פה בשימוש וכן הלאה. אוקיי, למה זה פלוס 6 להתקפה? מה זאת אומרת? צריך יותר. כי דקסטרדי שלך פלוס ה... פרופישנסי. פרופישנסי.
זה פלוס 4. פלוס 2. 2, 10. יכול להיות של משהו פה לא מוגדר בפרופישנט? כן. אוקיי. מסתבר שאתה לא פרופישנט ברפיר, פלוס 2 ספציפית. כן. פלוס 1, כן. ספציפית, פלוס 2 אתה לא. אוקיי, אז אני אתקוף. תקפת את שניהם. רגע. את האימפרסיב כן, את הקריינג לא. יפ. עם חרב אחת תוקף שניים, זה באמת מרשים. זה רפיר, זה עושה פירס פרו, אתה מבין? יפ. הבנתי. I'm that good. משפד את שניים יחד, למה לא? גם יש ביניהם איזה 20 פייס, לא כלום. כן, אז איך שהדם מפוזר שם, זה כזה תוקע בזה את הרייפייר, ואז פשוט שפריץ של דם וחסך את החצי הפרצוף. זה אמרוס. זה, אוקיי, זה הנחמד. רגנר! פליז דסטרוי די ליטל טינג. שור! לא דחפתי אותה רחוק, רגנר. כן, רגנר יתקדם, כאן. הוא יראה את היצור, הוא יביא את ה... spiritual weapon שלו לטווח ויעשה את הדבר הזה. רגע, ראינו ש 12 הורג אותו. שנייה ראה, מה היה רשום? Your controlled actor does not have an item named spiritual weapon. כן, אתה לא יכול, כן, לספיריטואל weapon אין spiritual weapon, לך יש spiritual weapon. נכון. כן, אני מנסה להשתמש במקרו ששמתי, אז... Your pet can't have a pet. הנה, הנה, הבנתי. אתה צריך לחוץ עליך ולעשות. כן, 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 הבנתי. בום! Your pet doesn't have a pet. כמעט נט, אני יודע שאין לו כלום חיים. מעולה. אאוץ'! אופס. רגע, למה זה... תראי את הבעצת. שנייה, אני אטיל את זה שוב, כי לא קיבלתי את השיר. לא, אבל... אבל היה רשום שזה היה על הקרולר הזה. על הקרולר הלא נכון. אתה חיבלת על הוונצ'פול, לא על הקריים. אוקיי, אז אני אטיל את זה שוב. זה היה על הקריים. הגלת די 8, אבל זה הרג אותו, נוותר לך. אני צריך לחוץ על Alt כדי שזה... Shift. Shift. Shift זה קיצור לברסטייל, כן. טוב, אני אזרוק את זה שוב כי זה לא היה נכון. אוקיי. רגע, זה משהו אחר עכשיו. אם זה רק את הספירט שלנו, מה אתם במקום? מה? אמרת, אני זרק את זה לא נכון במקום הזה. רגע, זה אף אחד. לא משנה. טוב, שנמשיך? כן, בוא נמשיך להתקדם. אוקיי. ביחד, בקבוצה, בתור... לא היה עליהם כלום, נכון? לא, הם פשוט יצורים. לא. זחלנים כאלה. רגע. אולי שווה לפתוח להם רגע את הבטן לראות מה הם אכלו. אוקיי. אוקיי, בסדר, בוא נפתח להם את הבטן, אתה רואה כזה... עוד לא קראתי את החלק הזה שבו מדברים על איך לבשל מפלצות, אז אולי פעם אחרת. לא, לא כדי לראות אם לבשל אותם, פשוט כדי לראות אם הם אכלו משהו מעניין. אתה רואה עוד איכסה כזה של קרן קולר. הבנתי. אתה גם יכול לראות פה, יש גופה של קרן קולר שהם אכלו קודם. קניבלים! קניבליסטים. דרך אגב... כן? שחר, אנחנו לא יודעים מה אתה מסמן. אני מסמן כן את הדבר הזה. את מסמן את הדבר. לא יודעים מה אתה מסמן. מסמן את הדבר. אני לא יודע מה. את הדבר, תגיד לנו מה אתה רואה. מה רגנה רואה? אולי ערן יגיד לנו מה... לפני שאני אגיד לך מה רגנה רואה, אני לא יודע למה לא כתבתי את זה עדיין מקום יותר נוח. כללת הפתקים הלא מסודרים. אז רגע. An old curse. תשים לו רימוב קרס, קדימה. אז מה שרציתי להגיד לכם זה שיש לכם, למה אני צריך לתת לכם כבר יותר מ-level 1 קרן קולר, אז אם מישהו רוצה לגלגל על הדבר הזה ארקנה. I'm good at this. אברוס, מה אתה יודע עליה? הנה, שיר גלגלה. I'm good at this, טוב. קדימה, גם אברוס.
גם 20 טילים. אוקיי, זה קרן קרולר, it's a monster. הוא CR2, יש לו AC13 ו 6D10 hit dice. ניתן דארק לכן. אמיוניטיז, משהו? לא בשלב הזה. דארק ויז'ן יש להם. יש לו דארק ויז'ן. באמת, שתי דקרס, 20! קאמן! וכן. האם אתם יודעים משהו? כן, תודה ששאלתם. And you've already seen it can climb walls and ceilings. אתם סונאר לבדוק גם את התקרה מלודי, אוקיי? את סונאר, את יודעת הכל. כן, זה את מצחיקה. מלודי לפעמים מצחיקה, כאילו, אמורה להודיע לך וכאילו... אז המערה של הנכנסים כרגע, אתם רואים שהיא מלאה בכל מיני פטריות. יש אפילו... אווירה מפחידה. טפטופים של עובש מהתקרה. והפטריות זוהרות בעננים קטנים של ספורז שמאירים. ביולומינסנט. וכן, יש פה אור עדין וירקרק לכל אורך המערה. וכן, יש פה גופות של קרן קרולרס. אבל רוצה לבדוק אם זה אכיל? שור! גלגל נייצ'ר. חשבתי שהוא פשוט אוכל את זה, כדי לבקר הוא יודע. לא, שור שואלת אותו, זה העניין. גיידנס? לא לזה. אתה רחוק, והוא חושב על זה. אז כזה... אז מדמיין שזה קורה ש... עבור, אז הדברים האלה אכילים, אז ככה ניגש לזה. זה כן, זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, ו... אתה יכול להבדיל מה פה אכיל ומה לא, אם אתם רוצים. זה יעשה לך קלקול קיבה. אוקיי. זה יעשה לך שלשול. לא רוצה. וזה סתם ממש ממש לא טעים. אני רוצה לבדוק את זה, תן לי תום. האם זה יגרום לנו לזהור בצבע ירוק אם נאכל את זה? לא, זה לא יגרום לכם לזהור. אני מביא בראש שלי אוהב את הטעם הלא טעים. היא מוציאה כזה טעם בראש מהשק, תתוכל ומביא לנו לאכול. יש לי שאלה, איזה סוג את הלף, מלודי? תן לי קונסטיטושן סייבינגס רו של לך בראש. רץ. מה? אני לא יכול לחפש פה מונסטר זה, אז... יכול להיות שבגלל שחסמתי את זה. אז מה הקונסטיטושן סייב של רץ? מינוס אחד! גרייט! אחד! היא אכילה אותו בדבר שזרקת ארבע. כן, אז הוא כזה אוכל את זה וכזה... ואז מתחיל פרוג'קטייל וומטינג בתוך התיק שלך, אני מניח. לא, היא מחזיקה אותו ביד שהיא מאכילה אותו בשק, ואז פשוט לכוון את זה כמו נש. כן, זה כזה, פווה! ואז זה כזה, נגמר פווה! זה לא טעים לו. כן, כי אמרתי שזה ממש לא... אוקיי. שיר, בוא נחזור רגע. איזה סוג את הלף מלודי? אולי את לא מאכילה אותה כמו שצריך. כאילו, ואז בגלל זה היא לא זה. לא, היא חושבת שהיא אוכלת סרקים, והיא אוכלת לבד. אולי עיוורת צבעים. לא זה פספסה דברים בגלל זה. בינתיים. אנחנו מנסים להצטרף לרגנר. נכון, מה שרגנר רואה זה שתי אבנים עומדות, ממש שני בלוקים כאלו כמו עמודים, שעליהם יושבת עוד אבן. ועל כל אבן עומדת יש חריטה של שלד מינוטאור שפונה לכיוון המרכז, כאילו מסתכלים אחד על השני. אוקיי, אני מודיע לכם, היי, יש כאן משהו. זה נראה לכם כמו השער שהיה ליד המינוטאורים בקומה של האלפים השניים, בקומה 11? זה נראה כמו השער שהיה ליד המרן? ליד המינוטאורים שלדים. כן. ספציפית. כן. לא שמענו אותך אם ענית. כן. כן. יופי. הפנייה הזאת של מי נראית? זה שער שמתחבר לקומה 11 כנראה. כי יש שם אותו שער כזה ליד שלדים מינוטאורים. הגיוני, כן. השאלה איך פותחים את זה? עוד לא ניסיתם.
אנחנו פשוט רואים שני מינוטורים שמסתכלים אחד על השני? זה לא, לא צריך רואים שני מינוטורים, על כל אבן חריטה שנראית כמו שלד מינוטאור, ושניהם פונים כלפי פנימה, ככה שהם נראים כאילו מסתכלים אחד על השני. אני חושבת שאני יודעת מה לעשות. היא עומדת מול השער ועושה. כלום. נו. אוקיי, רגנר ינסה לעשות על אחד מהפסלים של השלדים האלה טול דה דד למרות שצריך יצור, לא יודע אם זה יעבוד. אתה עושה על טול דה דד על האבן. כן. עשית טול דה דד על ה... טול דה דד על אבן. טול דה סטון. טעם לראות אם זה יעשה משהו. אני לא think you can... לא, אתה לא יכול לעשות את זה. זה מין כזה, אתה מנסה לכוון, אבל... incorrect target. Sure. בוא ננסה לעמוד באותה צורה שהמינוטאורים עומדים. אז שיר עומדת לעמוד פה. מי עומד, מי בא איתי? כאילו פה. ערן, תגיד, הדבר הזה עוזר לי במשהו? מה? לא זרקתי את זה לצ'אט, רגע. נראה אם אני יכול לזרוק את זה דרך הרי. סטון קאנינג? כן. תזכיר לי מה זה עושה בדיוק. אני אזכיר לך עכשיו. הדבר הזה... בגדול, אקספרטיז על היסטוריה על אבן. איך פעם יותר להשתמש, אבל... אקספרטיז היסטוריה על עבודות אבן, יותר נכון. כן. אוקיי, פשוט לוחצים על פיצ'רס ולוחצים על זה. אוקיי, סטון קאנינג. זה תלוי בשאלה שאתה שואל. אני שואל... איך משתמשים בזה? זה סטון קאנינג לא יעזור לך, אבל גלגל פרספשן, או אינבסטיגיישן. פרספשן או אינבסטיגיישן, אני אלך על פרספשן. אני יכול לתת לעצמי גיידנס או שלא במקרה הזה? כן, כי אתה אומר לך, כי במיוחד אצלך כשאתה חושב על משהו אתה יכול כבר לקרוא לעזרה כשאתה עושה את זה. טוב, מעולה. זה לא גיידנס, זה פילה לאל. ועוד די ארבע. אל תשכח שאסור לקרוא לזה גיידנס. כן. הבעיה היא לא עם המילה גיידנס, אני חושב. המילה עם המילה גיידנס. רגע, יש לך... 23. יש לך אדוונטג' על פרספשן? כי אתה עם ה... נכון. עם הסנטינל? כן, יש לך את הסנטינל. נכון, אתה צודק לגמרי, אז אני אצבק עוד פעם. לא, זה גלגל עם יתרון. זה כבר גלגל, נכון. פשוט תהיתי למה זה עם יתרון, אז יש לך את ה... מה שמו? יפה, זה כבר עובד. אתה מסתכל, אתה לא רואה פה שום מנגנון, שום דבר לא נראה כמו כפתור, אתה סוקר את השלדים משני הכיוונים, הם פשוט חריטות של משהו. אין שום מנגנון או דבר נראה לעין מעבר לרמז, רמז שאתה רואה לפניך. אוקיי, הבנתי. אמרת שיש איזה רונה או משהו? או משהו כתוב שם? לא. לא. אולי אנחנו צריכים שלד של מינוטאור? אבל אין פה. או מבוך, או מישהו יודע לדבר מינוטאורית? רגע, אני יכול לטיל על זה אידנטיפיי? כן, פשוט אתה צריך לגעת בזה. אני אעשה את זה. רגע, שנייה. אני לא אעשה את זה. תחליט. קודם כל, אתה יכול להתחיל, זה ייקח גם ככה 10 דקות, אבל... ייקח את זה בתור ריטואל, כן. אז נבדוק את זה לזמן שאתה עושה. כן, אוקיי, אז אני אתחיל לעשות את זה. אז רגנר ניגש לאחד האבנים, מניח עליה את היד, אתם רואים שכבר בא להושיט היד לפנינה שלו, והוא לא מספיק אפילו להכניס אותה לתוך הכיס כשהוא פשוט מתעלף על הרצפה. הוא... ואני חושב שזה אפילו יותר מזה, הוא פשוט נוגע, וזה כאילו הוא כפוא, ופשוט קלינק. לא, סליחה. זה לא עובד ככה. הוא נוגע באבן, הוא נוגע באבן, ואתם רואים פשוט נשאב לאן שוב ונעלם. בוא אומר לה, ללכת אחריו, ושיר הולכת לגעת איפה שהוא נגע. אוקיי, גם שיר כזה נשאבת ונעלמת. אבריל? אין הרבה אופציות, צריך ללכת לאיפה שהם נמצאים. או לשבת כאן ולחכות שהם יחזרו, שזה אופציה קצת פחות טובה. זה פחות טוב. קדמת. לא משאירים אף אחד מאחור. זהו, אני מזכיר לכם, אברוס ואבריל יכולים לראות, הם נוגעים בזה, משהו קרה להם, והשאר לא נפתח. אולי ננסה לגעת ביחד, ואז כל אחד בצד אחר, כמו המינוטאורים? כן, בואי ננסה לגעת. מאיפה כל הרעש הזה? זה מעלה. יכול להיות שזה מעניין, אני אבדוק את המיקרופון.
מוזר. כן, בוא ננסה להגעת שנינו ביחד. סבבי. בשלוש. אחת, שתיים, שלוש! בעיקרון נגעת, פשוט אליו לקח את העכבר. כן, שניכם... אני תיקנתי את זה. שניכם גם נוגעים באחד, באבן כל צד, וגם אתם כזה... ונעלמים. עכשיו, מכיוון שכולכם עשיתם את זה, אז... ולא הייתם אמורים לעשות את זה. דרך אגב, מלודי שם כדי לדווח אחרי שנחזור, אז היא יכולה לראות אם יקרה משהו ולהגיד לנו אחר כך. כן, אז... היא כן שברח אם משהו מגיע אליה, אני מזכיר לך. זה כן כנראה מעניין, כי מלודי... אפשר להסתכל עכשיו כמו שקורה עכשיו מנקודת מבט של מלודי, כי פשוט כל הלהקה שלה נעלמה. מאיזשהו אפקט לא ברור. אז בואו נתחיל מרגנר. נגעת בדבר הזה, ציפית להתחיל להטיל אידנטיפיי, אבל כשאתה מרים את הראש, אתה נמצא באמצע מסדרון ארוך. אוקיי, המסדרון עשוי מאבן? לא. אוקיי, זה כאילו אתה עומד באמצע מסדרון, אבל אתה רואה רק את הקווי מתאר של הקירות. זאת אומרת, אתה רואה איפה שיש... אתה לא רואה בדיוק רצפה, אבל אתה רואה איפה רצפה מתחברת לקיר, ואיפה קיר מתחבר לתקרה, וכן הלאה. אוקיי, יש לי שני צדדים שאני יכול ללכת אליהם, קדימה ואחורה? כן. אוקיי, אני נשאר במקום ומתחיל לנסות לבדוק את המקום שבו אני נמצא, לגעת ברצפה, לראות אם אני מרגיש מה זה. הרצפה חלקה, והיא מרגישה כמו תוצר של כוח, זאת אומרת היא חליקה, חלקה מושלמת. אוקיי, אני אנסה להאזין, לראות אם אני מקשיב למשהו, שומע רעשים. אני חושב שזה אפילו מטריד כמה שקט פה. אין כלום. אוקיי. רק מסדרון אני רואה. כן. מעניין. טוב, אין ברירה, נתחיל ללכת קדימה. גלגלי, intelligence check. שור. אוי ואבוי, איפה שלחתי את שיר? מה עשיתי? 13. זה כאילו, אוי, מקום שכולנו ניתקע בו. אוי! אין לגמדים כזה פיצ'ר שהם לא הולכים לאיבוד במבוכים, נכון? לא. לא. יש את זה למינטאורים. שיר, גם. נגעה בה, רטט רגנר נעלם, נגעה בדבר הזה, נלך אחריו. פוף, מופיעה לבד, באמצע מה שנראה כמו פנייה. יש מאחורייך, יש שמאלה. שיר צועקת, רגנר, איפה אתה? אין אפילו הד. טוב, היא לוקחת אחד קרוסבולט, מניחה אותו לכיוון שהיא הולכת ללכת אליו, והוא הולכת לשם. גלגל אינטליג'נס צ'ק. וצועקת בזמן שהיא מחפשת, רגנר, רגנר, רגנר. אז... ה-DC הרבה יותר גבוה, אבל זה 20 TV. אז אני לעולם לא אצליח. לא, אני אקבל 20 TV, כי אחרת היא לעולם תצליח. אז היא הולכת, לוקחת את הפנייה שמאלה, מתחילה ללכת, המסדרון מגיע לאיזשהו פיצול T, וגם אם בכלל בוחרת איזושהי נקודה באקראי, ולוקחת כמה צעדים, ופוף, נופלת חזרה בעולם האמיתי, והשער נפתח. סליחה? שלום מינות ההורים. השער נפתח. אני עושה שלום למינות ההורים ומתיישבת שם. אז איפה הם עכשיו? אברוס. אני פשוט מתחיל לא לדבר עם מלודי, לאיפה הם נעלמים. אברוס מוצא את עצמו באמצע הסתלבות T. נהדר. רגנר? שיר? קווין? שקט לגמרי. ובחוץ שיר לא מבחינה בשום דבר? לא, אין פה אף אחד, זאת אומרת, יצא... היית תקועה באיזשהו מקום ש... לא היה בשום מקור אור, אבל זה לא הפריע לך לראות מה שכן ראית. ו...
ברגע שהסתובבת שם קצת במבוך ההוא ולזה מה שנראה לך כמו דקה ארוכה, פוף, חזרה פה. ואלמנט, יש פה מלודי. היא מתחילה את השאלת מלודי, מה קרה? אז תתעלם מזה בינתיים. אז זהו, מבחינת מלודי, אבריל נעלמה לפני כמה שניות. אחרי ש... זאת אומרת, ריימר נגע, אחרי זה שיר נגע, אחרי זה אברוס חשב על זה רגע, וגם נגע באבן, ואז אבריל נגע, ונעלמה, וכמה שניות אחרי זה, שיר הופיע. מה אברוס הזה? אוקיי, אחרי שאברוס הסתכל, להגיד, גרייט! אני יכול לגלגל ארקנה לנסות להבין מה מימו? מה השאלה? מה האפקט הקסום שנפלתי אליו? ארקנה צ'ק. נניח שזה לחש עם שם מאוד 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 רלוונטי? כן. You've heard about this one. This is a maze. זה למעלה באמת נחשב אולי טריק... לא רואים, אבל רשמתי מייז. כן, זה טריק מלוכלך שאשפים בדרגה גבוהה לפעמים נותנים לעשות לאשפים בדרגה נמוכה, רק בשביל הקטע, כי זה פשוט עניין של לחשוב על זה לוגית, אבל זה עינוי לאנשים שאין להם את האינטליגנציה שצריך בשביל להגיע לאקדמיה. פשוט אפשר מזל, כמו שיש לשיר, מזל פותר את כל מבוך, אל תשכחו. טוב, אז עכשיו זה... בוא נתחיל לחקור. יד ימין על הזה ונתחיל ללכת. It's just reasoning it. גלגל אינטליג'נס צ'ק. 16. לא, אתה מסתובב קצת אחרי זה... מה שמרגיש לך כמו איזה כמה דקות ארוכות, אתה מסתובב שמאלה, ימינה, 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 שמאלה, אתה לא מוצא את דרך חוצה. אבריל. אבריל נוחתת באמצע גם, מסדרון ארוך שנמשך שמאלה וימינה. אוקיי, אני הלך ימינה. אוקיי, גלגלי אינטליג'נס צ'ק. גם כמה דקות כאן הולכת ימינה, המסדרון מתפצל, בוחרת איזשהו כיוון, הולכת, מתבלבלת כמה פעמים. רגנר, גלגל אינטליג'נס צ'ק. יואו, אני יכול לעשות עם גיידנס אופה? כן. יש! מורדין, שחרר אותי מן הברוך הזה! אוקיי, רגע. מורדין, שחרר אותי מן הברוך הזה. באמת אתה אפילו יכול לנסות צ'אנל דיווינית, לא צ'אנל דיווינית, את זה שאתה קורא למורדין עצמו לעזור. ו-Divine Intervention. כן, אתה יכול לעשות את זה. אתה יכול לנסות לעשות את זה. אני יכול לנסות לעשות את זה, אבל בינתיים אני עוד מנסה. אתה מבלה עוד כמה דקות, הולך לאיבוד. מה שיר עושה? שיר פונה אל השער ושאלה אותו, תגידי, את בקול בשער, את במקרה ג'זירה? הקול שעצר אותנו בעבר? ברגע... כשאת אומרת ג'זירה, השער מהדהד קצת, נראה לו כאילו הבריכה, משהו מזיז אותה מלמטה, ואז יש איזה הבזק של אנרגיה כחולה שעוברת על פני המים, ואז קול שנשמע כאילו באמת מגיע מהשער, שפשוט מגיבה לשיר, את יודעת את השם שלי. זה כן, ניחשתי נכון! איך אני משחררת את חברים שלי לנסות לבטל את הקסם יעזור? הם תקועים בשער. אפשר לנסות לבטל את הקסם, אבל זה אחד מהשערים של הלסטר, זה לא יהיה קל. וזה אפשר ממש לראות מין פרצוף כזה, נראה כמו אישה צעירה בת 20-30, שפשוט קצת הפרצוף בולט החוצה מהמים, עדיין קצת... הגלים שם עוברים על פניה, ונראה כאילו יש לה איזשהו תסרוקת מרשימה, והיא ככה, אתה רואה שהיא ככה מסתכלת החוצה קצת, בולט קצת החוצה, והיא מסתכלת שמאלה וימינה וככה, או, מהשער הזה. לבטל את הקסם אולי יעבוד, אבל חוץ מזה, אני צריך לפתור את זה בעצמה. אני לא יודעת איך יצאתי משם, אבל תודה לך, אנחנו נדבר איתך אחר כך, ושוב שמתחילה לעשות דיספל מג'יק, היא תעשה את זה כל תורת שהיא תצמיח. אוקיי, אז קאסט דיספל מג'יק,
give me your ability check. אוקיי, אני אזרוק את ה-ability check קודם, כי... ability check? זה מצליח? לא. זה נשתמש ב-magical guidance, נוריד גם עוד sorcery point עוד רגע. טוב, נו, ננסה תור הבא. אברוס. נוריד לעצמי את המשאבים. intelligence check. שמעתי שהיו את זה במגדל. שכחתי משהו חשוב, שכל כמה דקות במבוך כואב לכם, וזה מתיש מנטלית. שמת אותם אינביזיבל, פתאום רואה פחות HP יורד ויורד ויורד. יפ. רגע, למה ה-HP של רגנר הוא באחוזים? זה לא אמור להיות בסדר? כי הוא תמיד רוצה להיות 100%. אבל הוא לא יהיה 100%. אוקיי. אברוס, גם, אתה הולך ואתה מרגיש כאילו מיגרנה מתחילה להצטבר לך? אבריל, אינטליג'נס צ'ק. היו עושים את זה במגדל הקוסמים של אורגור הנורא, ככה היו נותנים לך להיכנס למקום או לא. שטויות שמייג'ים עושים לפעמים. סליחה, זה לא 5, אני כתבתי זה לא נכון. זה מגולגל, אז אני צריך להסתכל. אוקיי, זה 7. רגנר, אינטליג'נס צ'ק. יו. אינטליג'נס צ'ק. טה-טה-טה. רגע. אתה לא יכול לשים לעצמך אפקט של גיידנס? למשל, גיידנס? הוא יכול לשים את זה, יש את זה באפקט. יש את זה? אוקיי, אני כבר אעשה את זה שזה יהיה באופן אוטומטי. טוב, אבל זה בכל מקרה נכשל, ואתה חוטף 7 psychic damage. שור. שיר בילד צ'ק? אוקיי. מה שקורה זה ש... רגנר ואבריל ואברוס פתאום מסתובבים במבוך, נראה כאילו הם הולכים לאיבוד רגע אחרי רגע, מה שמרגיש כמו כאב ראש מהשאול מתחיל להצטבר, ופתאום כולם פשוט פלופ החוצה. והשער נחבא. מצאתי את ג'זירה. שיר, תני לי בדיוק חצי דקה, חצי דקה ואני איתך, אוקיי? חצי דקה. תני לשבת. וואו, זה כואב. גם לכם היה את הכאב ראש הזה? לא, לא היה לי שום כאב ראש. תלכתי ישר ויצאתי משם. לפעמים צריך יותר מזל משכל. מה זה בכלל היה? מבוך, זה קסם שהשפים עושים. זאת אומרת שהלכת... שמעת על המגדל של רגנר. רגנר, רגנר היום. לא רגנר. רגע, רגע. רגנר היום הזה שנמצא ליד יער הצללים מחוץ לעיירת צל שחור? דרומה כן, כן. דרומה לשם. אז שם, כדי, אם אתה רוצה להיות עכשיו, אתה רוצה להיכנס להיות אחד התלמידים שלו, היה מטיל עליך את זה. אתה עובר יופי, אם אתה לא עובר, אתה מת. הוא שם את זה גם פה? אני חושבת שפשוט הביאו אותי ליד היציאה של המבוך, אז היה לי קל. יכול להיות, זה לפעמים יש מזל ואתה נופל, זה אקראי. אז אפשר לבטל גם את הקסם, אבל זה קשה. ממש קשה לבטל אותו. בסוף הצלחתי להבין איך. וג'זירה זה האישה שבתוך השערים. זאתי שמדברת איתנו מדי פעם? כן, אם נפתח שער ונקרא לה, היא כן תבוא לדבר איתנו. אוקיי, אני לא רוצה לפתוח את השער הזה עוד פעם, יש לנו שערים אחרים שיותר קל לפתוח. אנחנו צריכים למצוא חבר מנוטאו. אברוס שומע מאחוריו את הקול, שאם הוא מסתובב הוא לא יראה אף אחד, פשוט... נראה כאילו הקול פשוט מגיע מהכיוון ההוא, מכיוון הקיר, ואז... לשיר זה נשמע בדיוק אותו קול כמו קודם. לא צריך לפתוח את השער בשביל לדבר, אבל להחזיק את זה קשה לי יותר. אז
אוקיי. נחפש שער אחר, נפתח אותו, ואז נדבר איתך. כן, אנחנו, אין לנו בעיה לפתוח. או שתגידי לנו איך פותחים את השער הזה חוץ, אם יש אפשרות אחרת שהיא לא להיכנס למבוך הזה. לכל שער יש הגדרה משלו. כן. כל שער יש הגדרה משלו. אוקיי, רגע, שנייה. איך הגעת לזה? איך הגעת להיות בתוך השערים? יש לי כל כך הרבה שאלות. קשה לדבר, אברוס, לא עכשיו, אנחנו נמצא שער אחר, נפתח אותו ואז נדבר איתה. זה רק טוב. אם רק תוכלו להתקרב קצת, אולי יוכל, ונגמר. שער אחר, אברוס, זה לא יפה ככה. שער אחר, אין שום בעיה. טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים למצוא שער. רגע, מישהו יש לו בעצם שיכול לזמן מינוטאור? כן. כן, למי? יש לי איזה קרן. נכון, אבריל יש את הקרן. נפלא, אז אם נצטרך לפתוח את השער הזה אי פעם, אז נשתמש בקרן שלה. וואו, אבריל, למה לא הבאת את זה מתי שהיינו בקרב נוראי? את המינוטאור? כן. זאת שאלה מאוד טובה. כמעט פספסתי כסף במתי שבת יכולת להביא לנו צבא. בואו נמשיך להסתכל פה. עכשיו, אני חייב להגיד, זה שימוש יצירתי בחפץ הזה. פעם באה שאנחנו מגיעים לשער, מוציאים מינוטאורים, כל אחד מקבל מינוטאור צמוד. אני הולך לקרוא לו מינוטאור. אני אקרא לו מתאו. מתאו המינוטאור. מתאו? אוקיי, מתאו. לבריק כבר אפשר להוריד את הרייג' אני חושב. שיר שולחת את מלודי לבדוק מה יש פה בכוך למעלה. שזה נראה. זה חיבור. כן, זה מתחבר חזרה למערות. שיר, כל הכבוד על השאלה. שאלה טובה. תמיד שווה לשאול. ג'זירה, תמיד שווה לשאול. עכשיו אנחנו יודעים איפה היא, אז מה שאנחנו יכולים לתקשר איתה. כן. רגע, אברוס, ראיתי אותו לפני רגע מאחורי, רגנר, למה רגנר כזה רחוק? כי הוא לא זז? זזים בקבוצה. אני מסתכל שנייה ואז כאילו בום, שחר זז לקצה השני של המפה. רגע, היית ליד אברוס, למה אתה שם? יש משהו שמונע ממני לזוז. נכון, כי ברגע שנפתח סצנה חדשה, אז המצלמה מתמקדת ומחכה שהקהל יהיה בשקט. אז המערה הזאת זה עוד גומחה קטנה בקיר של המבוך, רק שפה פחות או יותר השליש הרחוק של המערה נראה כמו עובש שחור שמכסה את הרצפה, ונראה גם חלק מהקירות. והוא נראה די טרי. אוקיי, מלודי, תשתמשי בסונאר שלך, תראי אם יש שם משהו, ושיר מסתכל דרך הבליינד סייט של מלודי. לראות אם זה משהו, אם זה רק צמח רגיל או לא. טוב, אני הולכת לבדוק מה זה הדבר השחור הזה. מסתכלת עליו מקרוב ובוחנת. גלגלו לי בבקשה נייצ'ר. חשבתי שתגיד לנו פתאום קונסטיטושן סי. לא, it's not that kind of black mold. לא, אתם לא יודעים על זה יותר מזה שזה עובש. זה... בצבע הזה, ההנחה שלכם זה שזה לא אכיל. זה לא אכיל. זה לא אכיל. אוקיי. למה נראה לכם זה כזה טרי? לא ברור. זה באמת משנה. הרגע היו פה מפלצות, יכול להיות שהם אכלו אותו. יכול להיות שהם גידלו אותו? רגנר, לאיפה אתה הולך? חכה! נקרמות! רגנר הולך, כמו שאמרנו, להיצמד לשמאל. נכון? אבל למה הוא רץ? אני רוצה שרגנר יגלגל סטלף. סטלף סייב. ה-DC הוא 10, אז נראה אותך. כן, אבל זה בחיסרון. רגנר הכי איתי פה. גם כשהוא רץ אנחנו יכולים להדביק אותו. אתה פתאום עשרה, זה לא... רגע, זה חיסרון אמור להיות. כן, זה לא עשר, יש לדבר הזה קצת את עוד כמה דברים. שחר. כן. פעם בא פשוט תדבק לראשון שלך, כי זה עדיין היה עשר סופי הראשון, למרות החיסרון. לא, אבל אם... זה במשחק שלנו מגלגלים משהו לא נכון, מגלגלים מחדש. אני נשמד לחוקים האלה. כן, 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 נכון. אוקיי, אז אתה... ככה, מדמיין את עצמך קצת לחוץ לך, אז אתה כזה וכזה אתה עובר דרך המנהרה, ואז בסוף קלינג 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 אתה יוצא החוצה ואתה רואה את הדבר הזה שמסתובב לכיוונך, ובמבט ראשון זה נראה כמו דורגר, אבל דבר ראשון הוא
הוא גדול, הוא בערך פי שמונה בגודל ממך, ומשהו בו נראה לך מוזר. נראה כאילו יש לו איזו צלקת ענקית לאורך הפרצוף באמצע, והפרצוף שלו נראה באמת כמו שני חלקים שונים, יש לו שיער ארוך מצד אחד, וחצי זקן מצד שני, והוא נראה totally out of his mind. אוקיי. גרייט. האם אתה תסכים לנו לחזור לפורמיישן כמו שביקשנו לפני כשאנחנו אומרים שאנחנו הולכים די בקבוצה? או שתשאיר אותנו ככה מפוזרים? ככה. מפוזרים, הבנתי. דרך אגב, למה אני לא רואה את הקרוסלה? לא יודע, אולי זה לא הכניס לך? פאק אצלי. לא, אמור לא הכניס אוטומטית. כן, אבל משום מה היום זה לא קורה. כן, אז הוא מסתכל לכיוון ריינר ומרים את הפטיש שלו כזה ובבירור הוא מתכוון שור, ריינר ירים את הפטיש שלו בתגובה ועושה ריינר, אולי תהיה בשקט, אתה מאיר פה את כל היצורים. היי, הוא התחיל. או, כבר הערת אותו, או, איזה יופי. אתם לא שומעת את הצעקה שלו קודם, את צריכה לעשות ביקורת אצל רופא. רגע, אני רופא. אתה לא רופא? רופא. אני קלריק, אוקיי? אז אני חושב ששיר בהחלט שמע את הצעקות האלו. רגנר. מה רגנר? זה לא מנומס לפגוע במשוגעים. הם היו צריכים לחשוב על זה לפני שהם נהיו משוגעים. תלך לפה, 15. אתה לא רופא מוצלח כל כך. תלך לפה, 15. למה אני לא רואה את האינישטיב? מישהו בא לפצוע, למה? עשה 5, לי הייתה אותה בעיה. למה לא לבשת יותר שגיון? רגנר עכשיו עיוור. רגנר עיוור? למה רגנר עיוור? כן, רגנר הפך לעיוור. תפסיק להיות עיוור. מורנית מתנכל אליו. טוב, נו. ושיר פונה לגמד הענק באנדר קומון. היי חבר, מה שלומך? רוצה לדבר לראות מה אפשר לעשות? והיא תנסה לעשות די-אסקלייט למצב. אוקיי, פרסוויישן. פרסוויישן. בואו נראה. הצליח? לא הצליח? אני רוצה שזה לא יהיה לזה שום סיכוי להצליח ועדיין יוכל לגלגל מחדש כזה. לא, אני... אוקיי, עם גלגול כזה, אני אגיד שזה לא הצליח, ושיר ידע שזה לא יצליח. כי הדבר הזה משוגע. ממבט שני, אפשר באמת לראות שמה שלא קרה ליצור הזה, הוא קצת יותר מוזר, שכחתי חלק מהתיאור שלו. יש לו שתי אוזניים בצד אחד, עוד עין אחת כזה, פחות או יותר באמצע איפה שזה אמור להיות, יש לו אף שמתחלק לשניים, הפה שלו הרבה יותר מדי גדול, בצד עם הפטיש יש לו שתי ידיים, שמחזיק את הפטיש עם שתיהן, והרגל שמאל שלו מתפצלת בברך לשניים. מישהו פה מתעלל בדורגה עוד אנשים, תשלח את מלודי ירוץ. בבקשה, אל תגיד דורגר טוב, זה דורגר מת. 25, 25 ועוד 5, והיא תגיד, מלודי בצד עוד מצלול להגיע אליו מפה, מלמעלה, אם תפנו ימינה ואז שמאלה. אבל זה אותו דבר, יותר קרוב מאיפה שאברוס, וסיים פה. מימין ושמאלה אפשר להגיע אליו גם? כאילו, מהצד השני של גוש האבן הזה. גוש האבן שאפשר להסתובב סביבו. כן, שיר ורגנר יכולים לראות שיש פה שלוש מנהרות להיכנס לחדר הזה. אוקיי, אז אני יכול להגיע כאילו פה. כן, ואם אתה עובר את מלודי קובייה אחת למעלה, אתה תוכל לראות אותו. זה העניין, והיא אמרה יותר קרוב מאיפה שאני. הבנתי. טוב, אני... יכין התקפה אם הוא תוק... עם הרפיר, אם הוא בא אליי. אוקיי. I will rapir him. Rapir him. I will rapir him. Not repair, rapier. I will repair him, I will repair him.
צריך נשק שעושה סלאשינג כדי לתקן אותו, יותר, יש לו יותר מדי חלקים בינתיים. אז להפריד אותו חזרה ליצורים שמהם הוא היה עשוי, אני יכולה לעשות את זה. זה נפלא, פליינטון גם יחטא את החתכים וימנע דימום. רק הכי חשוב, תיזהרי על הזקן. שלא? תורמי עכשיו. תורך. נו, אז למה לא אמרתם? אתה לא רואה את האיגוד שיש לך לשיחה? אז זהו, אוקיי, אז אתה רואה את האיגוד שיש לך לשיחה, נכון? אני רואה. עכשיו, קודם כל אני לא רואה כלום, אז נראה לי שיש על האפקט של בליינדנס, אני צריך להבין למה זה בערך. יכול להיות ש... זה נשאר הבליינדנס? לא, אני לא רואה בליינדנס. תבדוק של הטוקן שלו יש דים ויז'ן. כן, כן. לא, אני רואה אותו, פשוט הכל סופר קה. אתה רואה במונוכרומטי. שור. אוקיי, אז מה שאני אעשה זה את הדברים הבאים. טו-טו-טו-טום. הדבר הזה, אני יודע מה זה יצור הזה, רן? זה דורגר, אבל הוא נראה שונה ומוזר יותר מכל דורגר שאתם ראית. זה גוש של דורגרדים, יותר דברים, יותר מדי דברים. טוב, אז... spiritual weapon. Let's go. אני חושבת שקוראים לדבר הזה אמלגם. רגנר. כי זה שילוב של... כי זה נראה כמו שילוב של כמה דברים. טוב, ו... Toll the Dead? רגע, צריך לסמן אותי. לא, no damage. הוא מעצבן. טוב, אז אני פשוט אתקדם לכיוונו ועמוד מולו. אוקיי. וזהו, זה יהיה תורי. אוקיי, קליק נקסט. I will. I did. אוקיי, אני אצא לטיול במבוך. יש נקודה מאיפה שאני נמצא למעלה, אם את רוצה. כן, העניין הוא שיהיה יותר קרוב מאיפה ששיר, שהיא אמרה, הדרך דרכי יותר מהירה. רציתי אולי להגיע, רציתי להגף אותו. המחשבה. אתה צריך לשאול איפה הוא עומד. זה נכון, אבל הנחתי שבגלל שזה, אז אולי יש לי עוד דרך. לא משנה. שעזוז פה. אוקיי. זה כבר דש. דש 35. ואני אעשה דש. הרגע, אבל שיוכלו סמת את הדרך. הייתי יכולה לעבוד עכשיו לי בארץ, זה לא מפריע. עוד רכך. בואו נראה. אנחנו אותו גבר, כל הברך. 50 עד פה. שחר, העניין של שיר באבריל באותו גובה. יש לי 70 סך הכל. יאללה, נעמוד. בום. רייג', נו רייג'. רייג'. אוקיי. אבל רייג'. בוא רייג'. רק שאלתי. רגע, את יודעת שהייתי יכולה לזרוק ב... יתרון את היוזמה, נכון? דיברנו על זה היום. כן, אבל היא לא יודעה מה המצב שיש שם. כן, לא נורא. זו בחירה שהיא צריכה לעשות בתחילת התור שלה. בתחילת המשתתף שלה. כן, בתחילת הקרב, כאילו. כן. אוקיי. And that's it. אתם יודעים מה, גלגלו שניכם קוף 20. למה באת? אני באתי כדי שיתקוף אותי. קוף 20, יאללה. הכל בסדר. איפה הקוביות הרגילות שמגלגלים פה? זהו, ה-UI השתנה, צריך להצביע על הלמעלה כדי לפתוח אותו את הפייד אין, ואז לבחור את ה... כן. אני יותר אוהב את זה ככה, זה... מתקפל את הרפר. אף את הקודם שהיה אפשר לנעול פשוט, אם היית רוצה... אני מסוגל להבין את זה, אני חושב שזה נחמד יותר קירום. מתקפל אבל די רואים אותו. מרן, אני מקווה שיש לו מולטי עתק, כי אז זה יקל את הבחירה בתוצאה הזו. אתה יודע מה? סבבה. אני מסתכל לגלגל נמוך שחר, מה עשית? או, יש לו מולטי עתק. יש לו בסוף, מעניין. יוגה תאית, יוגה תאית. אוקיי, אז הוא עם הפטיש. הוא לוקח את הפטיש ביד אחד, והוא שולף עוד ג'אבלין עם יד השנייה, והוא מנסה לתקוע את הג'אבלין באבריל. ואת הפטיש
רגנר. את הוורפיק שלו. אני פשוט צוחק עליו. אבל לא נראה ש... אני מנסה לחכות צחוק. שהוא מצליח, נראה שהוא מבולבל מדי. אני חושב שהוא גם גלגל 11 בשניהם. אנחנו גלגלנו 4 בשניהם, והוא גלגל 11 בשניהם. כן. ואם יש לו פלוס 7 זה יותר משעשע, כי זה אומר שהוא גם גלגל 4 בשניהם. לא, אתה מבין למה המיקום הזה לא כל כך טוב ואתה על מיוט? כן, לא, הכל בסדר, אני רואה אותו, זה מה שחשוב. פיירבול! רגע. אנחנו לא מתכננים לתת לו איזושהי הצלה כלשהי, אז... Out of the darkness, a spell emerge. בונק, כזה... רגע, הוא היה פצוע? הוא לא היה פצוע, זה היה צריך להיות 3D8. נכון, צריך 3D8. טעות שלי. סורי. עדיין מלא הרבה נזק, כן. יפ. וזהו. רגע, כרגע ירד לך 8 hit points? בטעות. למה ירד לך 8 hit points? כי לחצתי בטעות על הזה של החצי נזק. יפ. אוקיי. רגע. שור, spiritual weapon, go! בלאק. זה כזה, אתה עושה spiritual weapon, go! ואז כזה שפלחס, ואתה רואה שחצי מהראש שלו נמעח קצת לצד אחד, ואפילו מתנתק איפה שהחיבור אמור להיות קצת, וכזה... כל הכבוד, גאל מייצור מסכן מייסורה. בהחלט, בואו נמשיך. תבדוק אותו, רגע. נראה לכם הוא שמר על דלת סודית או משהו? יכול להיות שיש מאחוריו אחת? יש כאן משהו? תן לי להסתכל על הדבר הזה רגע. What the fuck is this shit? אני חושבת שזה דרוגר הוא משולב. גלגל הוא היה הומנויד, כן. גלגל היסטוריה. דרוגר בדרך כלל... זאת אומרת, זה נראה כמו... זה נראה כאילו מישהו לקח שני דורגר שונים וחיבר אותם וסמושדם תוגדר ותוצאה לא הכי טובה. אוקיי. אפילו דורגר דחת. מה יכול לעשות דבר כזה? אני... משהו מרוות. אוקיי. יאללה, בואו נמשיך. בואו ספרצ'ל ופן. רגע, אתם לא רוצים לבדוק אם הוא שמר על דלת סודית או משהו? כן, בואו נבדוק את האזור, כן. בואו נחקור קצת את האזור כל עוד הספיוטר וויפן שלי עדיין עובד. לא, לא, אנחנו צריכים לבדוק את האזור הזה, אנחנו בודקים את האזור, אני מצטער שבזבזת קסם, אבל כאילו אנחנו צריכים גם לחקור את האזור. אנחנו תמיד יכולים לחזור לאותו אזור. לא, לא בהכרח. יכול לקרות משהו. יכול להיות שיש שם דלת סודית ויש שם משהו חשוב ושהוא יברח אם נברח. אז אתם רוצים לבדוק למטה ואז לעלות למעלה לבדוק למעלה? כן. אוקיי. אנחנו סומכים על אברוס שיבדוק. בסדר. אם יש פה דלת סודית איפשהו שמר... תן לי לבדוק, אני אסתכל לראות. אוקיי, אינבסטיגיישן. ביתרון. סומכים תמיד על יתרון, נכון? כן, אתם רואים את אברוס עובר די ביסודיות על כל הקירות פה, לא נראה שיש פה איזשהו משהו סודי. אוקיי. יאללה, בואו נרוץ מהר לפני שהזה של רגנר ייגמר. זה כבר נגמר, עד שהוא בדק ביסודיות זה כולם מחזיק דקה. כן, זה רק דקה. We tried. איך אני מבטלת את הרייג'? זה לא דרך הדף. You never. אכבר בצד שמאל. רגע, הטוקן קונטרולס. רגנר, תעצור שנייה. בזמן שהקשר עושים משהו אחר. תחצי על הזה של הזבל. את רואה מה שיש בצד שמאל? על הזה של הזבל. כן, פח זבל. שנייה, צריך לסמן את אבריל. רגע, ואבריל ושיר אחת על השנייה. עכשיו, תסמני את אבריל. עכשיו הבנתי. זהו, שאם את בוחרת, רגע, יש גם את אפשרות יותר קלה. אם את בוחרת את הדמות שלך, אמור להופיע הרשימת אפשרויות שלך, נכון? אז תחת אפקט, יש כל מיני דברים של אפקט, את יכולה פשוט ללחוץ על הרייד שם, וזה אמור לבטל את זה. צד שמאל למעלה, יש את הכתוב אפקט.
זה, זה אפקטס? לא, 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 צד שמאל למעלה של המסך, לא של הדמות. זה הגובה שלך. רואה, יש פה אבריל, אבריל כתוב, נכון? יש, זה מדייטם, יותר שמאלה יש אפקטס. אוקיי. אני חושב שזה דווקא זמן טוב לקחת רגע הפסקה, ואני אברר למה אתם משנים נובחים כל כך. רייג', תחצי על המילה רייג'. יד תחזור. זה לא, לא ביטל אותו. נורן אומר, איפה תשכח. אז תשתמשי בפח זבל שיש לך פה בצד שמאל. פח זבל. מה שאת מסמנת זה משהו יורד, אז את רוצה שרק רייג' יהיה מסומן, לא האחרים. I would like to rage. I would like to rage. זה הסוד שלי. I'm always raging. תענק הירוק. נשאר לך רק עוד שלוש רייג'ים. יכול להיות שלפעמים דרור רגע אחד לא מצדיק שימוש ברייג'. עכשיו אני יודעת את זה. גם התולעים לא היו שוות את הרייג'. נכון. יפ. בסיבה לי להשתמשת. אני תוקפת ברוגע מעכשיו, די. כן. ברברי שתוקף ברוגע. צריך להשקיע כדי לעצבן מלכה. מבינים? נכון, זה... לעצבן אותה בשביל. רק אני בטוח כאילו אם הקרב יקבל אסקילציה כאילו להפוך להיות קרב ששווה רייג' או לא. או קרב ששווה ספיריטואל ופן או לא. נכון. לא יודע למה שלפת ספיריטואל ופן על דורגרד אחד. I don't know, אמרת מי יודע כמה נזק הוא היה עושה. אנחנו רואים מוטציה של שניים מאוחים, לך תדע מה עשו להם. כן, לך תדע כמה נזק זה עושה או מה זה. זה נכון, זה יכול אולי לעשות הרבה נזק, אבל כאילו... התרגלנו להיות מוכנים להכל. התרגלנו לסתנים. אתה רואה כזה תור ראשון, רייג', רקלס, מוציאה את השופר רואים, מזמנת שבעה מינוטאורים, הכל בבת אחת. ממש. מתחיל הכי חזק שלך, ואז מגלה ש... שבאת. חשבתי שאתה מתחיל הכי חזק, ואתה מגביר את הקצב. באמת שכאילו, שאנחנו כל כך הרבה זמן לא עשינו קרבות, אבל עשינו קרבות רציניים. שכחנו כמה דברים יש לנו, כאילו, באמת שבשלב זה אני כזה, אני יכול לקרוא לבלק סטאפ. האם זה שווה? כמה כוח יש לך בידי? אני יכול לקרוא לספירט של אליי, אם היה לי מספיק זהב, אבל אין לי אפילו 100 זהב בשביל להחזיק. לא, אבל אצלי זה כזה, זה עולה לי חפץ, זה עולה לי חפץ שאני צריך להחזיק. אבל... רגע, מה זאת אומרת לקרוא לבלק סטאפ? עם הגייט. I don't think she liked that. לא, אבל אם אני במצב חירום באמצע העיר זה לא כזה נורא. או אם שופים אותך שדים שבאים לחסל אותך קורה לכולם באמצע העיר והם הורגים מלא מלא אנשים או פוטנציאלית יהרגו מלא אנשים, אני לא חושב שהיא כל כך תיחס. ואם כן, אני מצטער שהשתמשתי בה בשביל להציל את העיר שהיא מגנה עליה. זה התפקיד שלה. Just your job. אתם מדברים על לעשות גייטס לבלק סטאפ? טוב, בואו נתקדם. רגע, מצא צומת. לא, ולמה באמת, אני חושב שזה דווקא כיף מדי פעם, שיהיה קרבות של רומסים אותם בשתי תורות, זה בסדר. באמת, אם רגנר היה פוגע בתור הראשון, הוא היה הורג אותו בתור אחד. אם. בסדר, כולם ראו זומבים ששורדים 12 ראונדים. צ'אק זומבי. וואו, הזומבים שלך בקמפיין היו נוראים. כמה זמן ישבנו עליהם. אז לא היה לכם נזק אש, חיכיתם למתקפה קריטית והם גלגלו מינימום 18 בהצלות, לא נורא. כן, הם גלגלו כל כך טוב בהצלות שזה היה מעצבן בחיי, ולא היה לי רדיאנט, לא היה לי פאקינג כלום. כן, אז כשהגדר מתקרב, אז אתם רואים את ההובגולם שנשען על הניצב שם נעמד, זה קצת מיישר את השריון שלו, ו... מסתכל עליכם, היה לכם טיון נחמד. כן, מישהו יתעלל פה בדורגארד. מי יתעלל בדורגארד? לא אני. אוקיי, בסדר. ומצאנו יצורים מוזרים. אינסייד צ'ק. תעשה אינסייד צ'ק אם אתה רוצה. ומצאנו יצורים מוזרים שעשו רעש.
להשתמש בלחש מבוך על אבן. כן, הוא... אתה לא מסוגל לקרוא מעבר למה שהוא אומר לך. אז מה דום קראונד... הבוסית אמרה, כן. כן, מה דום קראונד והבוסית שלו רוצים בתמורה למעבר שלנו? הלכתי לדבר עם הקפטנים, והם אמרו לי שאף אחד לא נכנס לדבר עם דום קראונד. בטח שלא בשביל פעוטות. והם אמרו לי לבקש, להגיד לכם שוב שלא רצויים פה ויש לנו מספיק צורך להתעסק איתם ומספיק דברים חשובים לעשות, ואם צריך אז אם אתם ואפילו אמרו לי שאם אתם לא מוכנים ללכת אז הקפטן יבוא לפה בעצמו והוא יבוא עם המשמר שלו. אוקיי, אז אין ירידה למטה, אתה אומר, אנחנו לא יכולים לרדת למטה. לקפטן, אולי הקפטן, צריך לדבר עם הקפטן ישר. כן, שיקרא לקפטן, מקסימום נוריד את כולם במוח. אוקיי. אז אנחנו... אנחנו פה, תקרא לקפטן, או שנהרוג אותך. אבו רוס גלגל אינטימידיישן. אני אפילו לא מנסה לאיים, אני פשוט אומר. כן, אז הוא כזה... הוא גם זה שאמר שהוא יקרא לקפטן, אז... כן, אז הוא מסתכל לך ואומר כזה... כן, כן בטח, אתה ואיזה צבא. ואז הוא אומר... קפטן? מה שאברוס אמר, אנחנו נהרוג אתכם. החרב שלה מאוד מרשימה, אבל זה עדיין לא צבא, ולנו פה יש צבא. אז... יש גם לנו צבא. אתה יודע שאפשר להוריד צבא בקלות, נכון? לא, זה קפטן צבא. אנחנו יכולים לזמן צבא. יש לנו קסמים. כן, בטח. טוב. אוקיי, אבל איך תקרא לקפטן? אתם בטוחים שאתם רוצים שאני אעשה את זה? כן. מי קרוא לקפטן ולצבא שלו אם אפשר לתפוס את כולם, סבבה? טוב, אז הוא הולך לרגע. ותנו לי רגע לארגן צבא. אוווה. בואי, אבריל ורגנר, בואו נשאר, בואו נחכה להם פה מול הכניסה שנראה אותם באים. ואיזה קסם נהדר יש לי. איזה? טיסי נגרה. כמו שהוא עובד רק למטרה אחת. אתה צריך מתישהו לנסות לקחת את פינגר אוף דף, כי הזומים שיוצרים שהם לא אינטליגנטים? אני שונא זומבים. בלי קשר לאם אינטליגנטים או לא. בסדר, טוב, נו. להיות שיר. זה פשוט. בסדר, נו, בסדר. כל המהות של זומים בעיה. אוקיי, אנחנו לוקחים את האספקטים של מרכת הערובים מאוד שונה. ואני מקבל את זה. אוקיי? נראה לי שאתה פשוט לא אוהב את המיקרומנסים. כן. זה בסדר, מותר לך. טוב, איזה לחשים שאפשר להטיל לפני שהיא רוצה להטיל לפני? ארמור הפגטיס רמה 5 היא רוצה להטיל על עצמה. אוקיי. יש לה דס וורד. אוקיי, יש לכם את, אתם רואים שעובר קצת זמן, אתם מניחים שיש לכם כמה דקות עד שמשהו יגיע. זה הוסיף את זה בתור, כן, זה הוסיף את זה בתור טמפורלי, נפלא. איזה יופי. דף וורד, אין לשיר שום דף וורד. אם יש לנו זמן, אני גם רוצה להטיל משהו בינתיים. אוקיי. יש לי את הלחש חיזוי עתידות הזה. בוא ננסה אותו. אוגרי? כן. שלחי אותו לצ'אט, ובוא נראה מה הוא עושה. גם שאלה, אנחנו מבינים אותם, נכון? מה זאת אומרת? לא תהיה לנו בעיה לתקשר. נכון שיר? אם ידברו בגובלינית אנחנו לא נביא מילה. את רוצה שאני אשים עלייך טנקס? אם הם יקרו, אם הם יבקשו להיכנע, בסדר, יכול להיות, כן. אוקיי. אוגרי, אמרנו זה מגיע מהכתר, נכון? זה מהכתר? זה לא מהכתר, סליחה. מאיפה זה? זה פיצ'ר של הברברי. פיצ'ר של הברברי. אוקיי, אז בזבזתי קסם בשביל להטיל על שיר טנגס שמשום מה אין לי פה ברשימה. Consult the spirits. Once per short or long rest, סבבה.
האם ההחלטה לחסל את הקפטן והאנשים שלו זה החלטה טובה או רעה? זה מה שאת שואלת או משהו אחר? כן, מה את שואלת בדיוק? זו שאלה שלגבי משהו שיקרה ב-30 דקות הקרובות. אז מה השאלה? אוקיי, אז אנחנו החלטנו לחסל את הקפטן, אני רוצה לראות מה התוצאות של זה, אם זה יעזור לנו או לא. Well, woo, villain, woo. אוקיי, אז אני נראה לפתוח את הנוטס שלי על אבריל. אחלה. אוקיי, אתם רואים את אבריל ככה עוצרת לרגע, מחזיקה את החרב לפניה, מתרכזת, עוצמת את העיניים, פתאום אתם רואים שכאילו, בהתחלה כאילו הגוש שלה משתכפל, אבל אז אתם קולטים שממש שתי רוחות יוצאות ממנה, אחת נראה כמו איזה זקן מבוגר צפלון כזה קצת, כחוש, עם משקפיים ויחסית אף בולט. השני נראה כמו, כמו איזשהו ברון שמנמן ונהנדן, וסליחה, ברונית שמנמנה ונהנדנית, שפשוט ככה מרימת ככה מסתכלת על כולכם מלמעלה, והשמאלי אומר, אני לא חושב שזה יהיה רעיון טוב, זה בגלל להביא צרות, את מתכוונת להתקיף את המפקד של בניין, של מקום כזה, כנראה תביא את כל הצבא שלו עליכם, והשני ככה אומר, אולי, אבל תחשבו על האוצרות שיש פה, המקום שיש פה, אמרו, בונים פה דברים, יראיתם את המתכות שיש פה, אולי יש פה זהב, אם תצליחי להיפטר מכל מה שיש פה, מי יודע איזה אוצרות יש לה להשיג. ואז אני ככה מסתכלים עליה, מסתכלים עליכם, וכזה חצי נשאבים, חצי נעלמים וחזרה פנימה. אוקיי, אז אברוס שאני... מרגע שאנחנו רואים את הקפטן והאנשים שלו ביחד, אז אני מכינה את ה-Second Radiant. טוב, שמעו, הרוחות אומרות שזה רעיון רע. הרוחות אומרות שזה לא רעיון. יש לך פתרון אחר? אפשר לא לנסות לחסל אותם? מסרבים לכל ניסיון מצא ומתן שאנחנו עשינו. בואו נראה, אם אנחנו נשים על עצמנו הגנה, נתקוף רק לא בשביל להרוג אותם. בשביל להרחיק אותם. אנחנו לא נותנים בשביל להרוג, אנחנו נותנים להם חצי דקה להחליט אם הם רוצים לחיות או למות. לא הורגים אותם, מגנים על עצמנו, ומנסים לדבר. אני יותר חשבתי לשים אותם בתוך מוות ודאי, אלא אם כן הם יקנעו. זהו, אנחנו שמים אותם בכיפה. רגע, נעשה צעד לאחור בבקשה. אנחנו שמים אותם בכיפה, ואז יש להם חצי דקה להחליט האם הם רוצים לחיות או למות. טוב, שחר לא שומע כדי לומר לרגנר צעד לאחור, אז... מה אם יעשו זכות? נותן הזדמנות. אנחנו לא יכולים להם הזדמנות, הם יכולים לדבר איתנו מאחורי הכיפה. כן, אנחנו נגיד להם, אנחנו בסדר גמור אם לעשות... שחר... כן, כן, שמעתי. אתה רואה את האזור שהיא לא רוצה שרגנר יעמוד בו, נכון? נפלא. שור, אני רוצה רגע גם לבדוק משהו... זה בינתיים נשאר פה בתור תזכורת, ערן, רק שאני אזכור איפה אני רוצה לשים. אבריל רוצה לעמוד שם, לעמוד במקום אחר, זה הסידור שלכם. איפה אתם עומדים? אתם עומדים קרוב יותר. נו, למטה. בגדול, אם תיתנו לי 100... רגע. אופס. לא, לא 100 זהב, אני אצטרך 1,000 זהב. אם אנחנו רוצים שאני אזמן פלנר אליי שיעזור לנו. למה? אלף זהב, אתה יודע, הכסף זה לכמה זמן אנחנו רוצים שהוא יעבוד, זה לא בהכרח אלף. לא, אלף זה למיני, אלף זה למינט. סליחה, 100 זה למינט, 1,000 זה לשעה. עכשיו, זה לוקח 10 דקות להטיל אותו, בגלל זה צריך להטיל את זה מראש אם רוצים לעשות את זה. אז אני אומר, אם אנחנו... זה גם תלוי מי אתה מזמן, כי אם אתה מזמן מישהו שזה עומד במה שהוא רוצה לעשות, הוא יכול להסכים גם לשתם את הפלום לעזור. גם אני אגיד לכם שמהזמן שראיתם שזה לוקח לו שנייה. מה זאת אומרת לוקח לו שנייה?
שנייה. אנחנו לא צריכים עוד עזרה, אבל... מי אמר לך שאנחנו לא צריכים עוד עזרה? גם אתה לא רוצה לבסבס משאבים. אם אנחנו צריכים עזרה, אפריל פשוט קוראת לעזרה שלה. כן, אפריל פשוט קוראת לצביעים. כן, היא יכולה לזמן צבא של בזל. יכולה לזמן צבא של מינוטאורים. זה יותר טוב מה... ואנחנו אולי לא נחצל אותם, אז אנחנו לא רוצים סתם לבסבס את זה. מה שרציתי להגיד, זה שממה שראיתם שהזמן שלוקח לעשות את הסיבוב הזה קודם, אתה חושב שעשר דקות, אם זה מספיק, it will be cutting it close. הבנתי. בגדול, אנחנו נתקע אותם במיקרוגל ונאפשר להם את האפשרות להיכנע ולהסכים איתנו על מעבר לקומה הבאה מתחת. בדיוק. מקסימום, אם הם לא ישרדו, נבקש מהבחור לקרוא שוב. זה שמישהו ששורד, נגיד לו שאנחנו רוצים לעבור למטה, נשלח אותו להעביר את הבקשה, ואם יבואו אלינו שוב, שוב נעשה להם את זה. אבל האחרון ששורד הוא זה שמעביר את הבקשה הלאה. אל תחסנו את המפקד אבל. אנחנו לא יכולים להבטיח שהמפקד הוא לא עושה תשרוד. ואם הוא מפקד חכם, הוא לא יבוא ונסה לחסל אותנו בזמן שהוא תקוע בבועה, שהוא לא יכול לתת ממנה ולאט לאט מת. נכון. הוא לא מת ישר. לא ישר מפציצים אותו. אוקיי, תהיו עדינים. אתם יכולים להכאיב להם קצת, לא להרוג אותם מיד. אנחנו מכאיבים. זה לוקח זמן, זה מוות איטי על ידי קרינה קדושה. בדיוק, זה מוות איטי, זה לא כואב. לא להרוג אותם באיטיות. לקחת להם זמן לחשוב, אם להרוג אותם ישר, הם לא יוכלו לחשוב. למה להרוג אותם אם הם לא יתקפו אותנו? אם נצליח לשכנע אותם לא לתקוף כשהם יהיו פה. כי הם לא מבינים את ה... אני נוטה להסכים עם אבריל, אנחנו צריכים קודם כל לנסות דיפלומטיה דבר ראשון. אבל ניסינו עכשיו פעמיים. הרגע נשאלנו בדיפלומטיה. אוקיי, אז הוא אמר לעשות עלינו רושם ולהפחיד אותנו, זה לא אומר שהם יתקפו אותנו, הוא אמר אני מביא צבא כדי שאנחנו נברח. אז הוא יביא צבא, אנחנו לא נברח, וננסה שוב דיפלומטיה. אז נדבר על לתקוף אותם, ועדיין לא להרוג אותם. אירן, כמה אטומה נראית הדלת? נראה כמו בלוק אבן גדול, אתם גם ראיתם כשהיא פתוחה, היא... באורך של כמה פיט. יש סיכוי שאוויר עובר דרכה? שאוויר עובר דרכה? כן. אולי. אוקיי. כנראה לא, כשסגורי כנראה לא אייר טייט. כן, אז היא לא אייר טייט, אז היא כנראה דיאנס כנראה יעבור לצד השני. הבנתי. היא עובר דרך כל זבר קטנצ'יק. אני חשבתי שברגע שהם יוצאים, אני קולה אותם מחוץ ל... כאילו, שהם לא יכולים לעבור את הדלת. כאילו, זה הדלת ומטה אני קולה. אתה לא רוצה פשוט להקיף אותם בקירות? אני מקיף אותם בקיר? אתה רוצה שאני אקיף בקיר? כן, אני רוצה שהם יהיו תקועים בקירות שמקיפים אותם בתוך הקרינה שלי. סבבה, אז... אנחנו אומרים שנעשה רק את הקירות, בלי לתקוף עם הקרינה. אז שזה יהיה לפחות פתוח מלמעלה או משהו, שאני אוכל איכשהו להגניב את הלחש שישפיע. הרשו לי להציע את הפשרה הבאה. אנחנו ננסה לתקשר איתם. עניין, בהתחלה בצורה דמוקרטית ודיפלומטית, כלומר. ואם אנחנו לא נגיע להסכמות, אז נתקוף אותם, אבל כשנתקוף אותם כבר זה יהיה במטרה להרוג. אנחנו לא רוצים רק לפצוע אותם. אם כבר תוגעים... תן בזדמנות אחרת. אין סיבה להרוג אחרי... תקשיב, מנסים דיפלומטית, ואם זה נכשל, פועלים בצורה אכזרית עד שהם מסכימים לפעול בצורה דיפלומטית, ואם לא מסכימים, אז מחסלים אותם. תביא להם אפשרות שנייה לפחות. אתה צריך להראות להם שאתה יומין ביזנס, אוקיי? אנחנו אומרים להם, תנו לנו לעבור, הם מביאים את הצבא, אומרים לנו מי אתם, אתם ארבעה חבר'ה כולה, ארבעה חבר'ה, אף אחד מכם לא עובר את המטר 71. עוד לא הגעתי למטר וחצי. כאילו, יש מה יש פה? שני גמדים, בחורה נמוכה ואלף צללים. כן. אלף שנראה, ליר תתקל, אני נראה חול, כאילו יחצית לאלפים, אנחנו נראים יותר חולים מאלפים. הכוונה שלי הייתה שאם אנחנו תוקפים אותם, עד שהם לא נכנעים, אני לא will hold my punches. הדלת נפתחת. יוצא החוצה מה שנראה כמו הוב גבלין שמאוד בטוח מעצמו, הוא נראה משוריין יותר טוב אפילו מאחרים שלידו. אתה משתמש ב-AC הנכון לדבר הזה? כן, כן, הוא פשוט לא רושם את זה כמו שצריך. אוקיי.
טוב, נשתמש בזה ככה. שיר אומרת בראש, מה שאפשר זה בגלל שהוא נפרד מהם, אברוס יכול לתקוע את כל האחרים, ואנחנו נשבשל אותם. ואחריו יוצאים עוד כמה הובגובלינים שמתפזרים סביבו, כולל שניים שגוררים איתם death dogs. ואחד הענקים גם שנעמד פה מסתכל עליכם כן, זה פחות על מה שאתם רואים מגיע מולכם. אז הוא פשוט נעצר פה ומסתכל עליכם. הבנתי שצריך לבוא לסלק אתכם באופן אישי. אנחנו רוצים לרדת לקומה מתחת, אתם חוסמים לנו את הדרך. סליחה באמת, שפה הבוסים שלנו החליטו להקים סדנה. אבל זה מה שיצא, אתם רוצים לרדת למטה, תמצאו משהו אחר. אנחנו רק צריכים לעבור. אני לא אומר, תשתמש בקירות, זה יותר טוב. אני פשוט מסתכל על זה. תקשיב, דיברנו עם כל מיני קבוצות של דראוס. דיברנו עם... אני נראה לכם כמו דראו. דיברנו עם ענקי, דיברנו עם וורלורד אחר שהיה גם גובלין כמוכם. כולם הצלחנו להגיע להסכמים שאפשרו לנו לרדת למטה. כן, עם כולם הצלחנו, אותם לא... ונפגשנו עם אותה הורים שהיינו צריכים לחסר. איך אני יכול לצייר... אוקיי, הנה זה. אתה רוצה לצייר פוליגון? יש לך בדרואינג טול פוליגון. עכשיו, כל מה שאנחנו רוצים זה לרדת לקומה מתחת. אין שום סיבה לפעילות אלימה. נכון, אין שום סיבה לפעילות אלימה. אתם לא תעברו דרך פה, אנחנו לא יכולים שתפריעו לנו בעסקים שלנו. כבר הפרעתם לנו מספיק. אז פשוט תסתובבו ותלכו לאן שהגעתם. יש פה הרי שערים שמחברים בין הקומות. תמצאו שער שמחבר את הקומה. כן, יש כאלה שמחברים למטה, אין כאלה שמחברים למטה, אולי זה בצד השני של המאחז שלכם. נראה לך לא בדקנו את האפשרויות האחרות? מה? נראה לך שלא בדקנו את שאר האפשרויות, בדקנו את השערים. הם לא רלוונטיים פה. אנחנו רוצים לרדת למטה. אני משתתף בצערכם, אבל זה לא יקרה דרך כאן, ואז אתם רואים את אחד הכלבים כזה. אני מטילה את זה בשקט, בלי שאף אחד ישים לב. סאדל ספל? קיבלתם? היא מכינה אותם לסאדל ספל, חברי הקבוצה. אתם מגיבים? כן, אני מטיל את הזה, כאן. לא, שנייה, תן לזה להטיל, כי צ'לים לא יפחינו. נראה אם זה יצליח להפתיע אותם. גלגל סלייט אוף הנד. לסאדל ספל? לאיזה פיצ'ר אתה רוצה בדיוק? רגע, אתה מטיל לחש עם סאדל ספל. כן, שהוא... אתה מטיל סיקנינג רדיאנס. הוא ורבל סומטיק, לא מטיריאל. אין מטיריאל. סאדל ספל מוריד ורבל וסומטיק. אוקיי, אז פחות או זה הופך את זה לפסיוני. אז היא פשוט אומרת, אוקיי, אני... חבל לי שאנחנו לא הצלחנו להגיע להסכמה. לצערי יש לזה טיפה השלכות ואני מקווה שנצליח להתמודד עם זה כולנו. זה כל מה שיהיה. שנייה, קונצנטרייטינג, זה יצא, זה... למה אני לא יכול לסגור את הדבר הזה, אלוהים? איזה? אני מנסה לסגור את ה... פוליגון כדי שזה יצא נורמלי, זה פשוט נורא והיום. אתה לא חושב שאתה חייב לסגור אותו. אבל זה כאילו פשוט, איך אני מפסיק את הפוליגון? נגיד. דרואינג, דרואינג, דרו... לא, אין קיצורי לדרו. זה עלה לי 6 להטיל. זה כל מי שנכשל מקבל אחד לרמה הראשונה של אקזוס ג'נרל. אני לא חושב שהם יכלו להוסיף את זה בתור סקריפט לרעת. שיט. אז ג'יינט
רנטד. רנטד מת. דוד. He's dead. אוקיי, אז ג'יינט וגם אוסקאג וגם... מישהו הצליח? כן, שניים שהצליחו היה... קרדיבל ו... ואיקסם. קרדיבל ואיקסם הצליחו. אלון, אתה יודע, לקירות זה מביא לך הרבה מרחק, בדקת אם אתה יכול... פשוט לחסום פה מאחוריהם ואת מי שמולנו. זה מה שאני רוצה, כאילו שתחסום כזה ככה זה אמור להספיק. כמה קירות עשית? של 10? 6, 7, 8, 9, 10. זה אמור להיות בסדר. אוקיי. אני אוהב את כל הפליק. הבעיה היא ש... כן, זה קירות, אז יש פתוח מלמעלה, אז הם כן חוטפים את הכל, ואלה שבפנים לא חייבים לברוח לאחור או לטפס מעל הקירות, שזה כנראה רק הענק. אוקיי, זה הקיר שאתה מצייר? לא, אני רוצה שזה יהיה יותר, כאילו... אני אצייר את זה, יש משהו אחד, אני צריך לצייר... זה, הקיר הזה צריך להיות פה. כאילו, ככה. אתה לא רוצה לתפוס את הקפטן? לא, בכוונה. אנחנו רוצים לא לדבר איתנו. בדיוק. שור. אז תוריד את הקיר למטה, אני לא יודע איך אני מוריד את זה, אבל... אתה עובר לבחור, אז... לא, זה. אבל יש פה אפשרות לסובב את הקירות שאתה מצייר? אני חושב שכן. כי אם כן, היית פשוט עושה פוליגון של 10 פיט ופשוט מסובב אותו. ניסיתי וזה כאילו... כאילו עושה ככה... לא, עושה מפה... לפה? לא. מוזר? אוקיי. Anyway, מה ששיר עשתה, זה בגלל שזה סאטל, הם לא היו מוכנים לזה, אבל עכשיו אנחנו נכנסים ליוזמה. כן, זה די ברור שזו הייתה פעולה התקפית, פשוט רצינו לתפוס את זה. הם היו מוכנים למשהו שכזה עלול לקרות, פשוט שיר עשתה את זה בלי שום סימן. עשתה את זה באמצע משפט, זה חבל מאוד שזה, חבל מאוד שזה המצב. או, 21. או, נפלא. זה למה מביאים לאברוס, הרבה דקסטריטי. אלה כלבים. יפ. למה יש לי advantage על אינישטיב? סנטנל. קול. אלא, אתה יכול להיכנס לרייג' אבל לא נראה לי זה יהיה רלוונטי בזמן הקרוב. אוקיי, אז בואו נתחיל. אברוס מטיל וול אוף פורס אני מניח. כן. אוקיי, זה קרוסלה מאוד מאוד גדולה. כן. ובום. שיר מסייר את המשפט, עדיין אפשר לדבר על זה, אתה יודע. ואברוס גם מתחיל לזוז. אוקיי, רגע, אז אתה נפיל את הבלייד סונג, זה הקיר, בדקת שזה באורך הנכון, ו... כן, בגלל שזה קיר, הסיק אינגרדיאנס עובר דרכו, כי הוא יכול לעבור דרך כל מה שחוסם, כל עוד הוא לא אייר טייט ממש. כן, הכל בסדר. והוול אוף פורס הוא כן קונצנטריישן. כן. אוקיי, תטיל את הקונצנטריישן שלך. תזרוק את הלחש כדי שהוא ספור קונצנטריישן. כן, כן, אני... שנייה זורק. אז זה פשוט אוסף של קירות של 10 פיט על 10 פיט. כן. אוקיי. ככה שהענק כנראה יכול לעזור, ואם עושים מגדל הופ גובלינים הם יכולים לטפס על זה עם קורדינציה מספיק גדולה. בוא נראה מה יקרה. למרות שאני לא בטוח שהענק יכול לעבור, כי הוא תלוי בגובה של הדלת. יפ. וזה כאילו מול הדלת. לא יהיה סקוויזינג. אוקיי, ובלייד סונג. איפה זה? נדאו. זהו? כן, ואני אזוב טיפה אחורה. רגע, היא יכולה לתת פיסרון. אין סיבה לתת פיסרון. כדי שאני לא אהיה נקודות קו. לא. האמת, כן, אירני, תביא, זה היה תור הבא שלה, אבל שיר תביא לפייר ג'יינט חיסרון בקונסטיטושן סייבס,
מהשארד החדש שלה, כי היא השתמשה בסאטל ספל והוא אחד המטרות. תשלח את זה, תראה לי. אשלח את זה לצ'ק. אני לא יודע למה כל פעם שמתחיל לקרב אני צריך לעשות רענון, כי אני לא רואה את הקרוסלה הזאת. תלחץ על הכפתור של הקרוסלה, אם הוא מוכוון כלפי מעלה, זה אומר שזה לא פתוח לך וזה צריך להיפתח. בלה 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 בלה, when you use metamagic option, while you're holding the shard, you can momentarily curse one target creature, choose ability score, creature has disadvantage on ability checks and saving throws. זה בגלל שאפשר לחבר אותו לנשק, ובגלל שעשית שהנשק של הנשק שהיא מחפשת את הלאב המוזר הזה, הוא גם מביא בונוסים לנחשים כשהיא מטילה דרכו, אז תחבר את השארד לחרב. אוקיי. איך אני מסמן את זה? סמן אותו במשהו ונזכיר לך כשיהיה לו משהו שיהיה לו קונסטיטושן סייב עד התור הבא שלו. משהו שפוגע באבילטי צ'קס או בסייבס. האמת היא תבחר סטרנגף, לא זה. כדי שיהיה לו קשה לטפס עם אתלטיק. כן. שיהיה לו קשה לעבור את הקיר. בוא נגיד שהוא... גודל הדלת זה כאילו 10 פיט, אז כאילו השאלה היא כאילו... תלוי בגובה של הדלת, אנחנו לא יודעים מה הגובה שלה. לא, הגובה של הדלת היא 20 פיט בערך, כי זה... אז הוא כנראה יכול לעבור. גם הענקים צריכים לעבור. זה יכול לטפס כאילו, ואז לעבור... כן, זה לא חיסרון לסטרנגף כדי להקשות עליו. אוקיי. כן, יש פה ענקים, הדלת... דלת גדולה. יש לי פה איזה וויקנד איפשהו, לא? בינתיים לזכור את זה. וויקנד. בוא נחליש את זה כי הטרק הזה קצת חזק מדי. סיימת, אברוס. כן, אני סיימתי. רגע, לא הכנסתי לזה, אז... press the I'm done button. כן. הבחורצ'יק הזה... he's surprised. No, he's surprising. הוא סופרייזינג, נכון. אני חושב שהוא לא באמת יבין מה הולך פה, אבל הוא יודע משהו לא נעים שקורה, אז אני חושב שפשוט יחכה בקצה האפקט. זה אותו הדבר. בואו נזיז את הסמל של האזור הזה, שלא יפריע. אוקיי. נקסט. הוא. זה קונספט בתחילת ה... כן, אתה אמרת שאם כולם מטילים, כשהיא מטילה מטילים, אז נתייחס לזה בתור ראונד הראשון, לא? כן, כן. אז בינתיים הוא כבר, הוא הטיל נחשב, כנראה, אלא אם כן הוא מהבודדים שהצליחו. הוא... סליחה. לא, הוא נחשב. He's dead. He's dead. Why aren't you dead dead? He is almost dead. אני חושב שהוא יבוא לכאן ונסה לעבור דרך הקיר, פשוט מגלה של טינג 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 טינג, והוא לא מצליח. רואים כזה את אברוס כזה, רואה זה וכזה עם אצבע כזה. נופ. רגנר. רגנר פשוט... הוא יטיל spiritual weapon על זה. לא, זה של לידי. זה של לידך, ישרנו בחוץ כדי שיוכל להיכנע. לא נורא. זה מה שאמרנו. זה הבוס! זה הבוס שרצינו לדבר איתו. כי הוא בראשון. אנחנו מניחים שהוא הקפטן שלהם. לא נורא, ואני לצד לכאן ואני בטור אקשן דודג' אקשן. עוד אני יכול להיכנע. נהדר. אוקיי. גם זה לא הכי בטוח מה אמור לעשות עם החיים שלו. זה עדיין בחיים, אז הוא יצא מהדבר הזה ולא להיות באיקי זון. הוא פגע באנשים מאחורי הקיר, נכון? כן, כן. זה לא יפת העניין הזה בלחם. הוא לא אמור להיות בקרב בכלל. זה קורה, למה אתה מתקרב? תן לי לגרור לכל הרוחות. אוקיי. הבחורצ'יק הזה, אני רק לוודא שזה הגיוני שמה שאני רוצה שהוא יעשה. כן.
נראה שונה. הוא נראה שונה. הוא מוציא נחשים כנראה. כולם יודעים שהם נראים מוזרים. מסתכלים עליו הרוס. יש לו כמה נחשים מגניבים, אבל זה לא יעזור לו כרגע. תן לי רק למדוד משהו. זה נראה כאילו בלס הדיספל שיר עושה לו קאונטר. זה סבבה. אז מה שקורה זה שהוא רץ לכאן, ואז אתם רואים את המין כזה צ'ו וצ'ו מופיע מול אברוס, ו תן לו כמה מכות. או נכון, אבריל, נכון, יש לו מולטי אטאק, יש לו משאלת מוות, תבצעי אותה אבריל. הוא משתגע ליד אבריל. אתה בא לבקש עזרה, אני אעזור. למה אתה חושב אני עומד ליד אבריל? מה יותר טוב מזה? אז הוא עושה לך 1, 2, 3, 4. וכזה, שעה, שעה, אבל עבור כזה, וואו, וואו. באיזשהו שלב הוא כזה עושה כזה ספליט כזה, וכזה וופ. אני אוהב את זה, ואז הוא מחזיר את המכה ועבור זה חוזר ככה. ככה, גמיש. טוב, חמוד. זה מאוד חבל שזה יידרדר למצב הזה. אני אשכח לסמד מטרה. קאמן! קיק איז אס! עוד קיק איז אס. ואני קוף ברקלס. זה אלט לרקלס. אני חושבת שאלט לא עובד. בוא נראה מה קורה. אבל! אבל זה נתן לי אדוונטג', כן. קרון, שפשוט אי, אני גם כנראה... אני שכחת את האש, אבל זה לא חושב שזה רלוונטי? לתוך הכתף, קרן שחתך אותו כמעט לשניים, והוא נופל לרצפה. מאוד חבל. לא רצינו לפגוע פה באנשים. אבל בסדר. וואו, איזה בנט אנחנו יוצאים כאן. כן. כן. זה נחשב מצור. כן, האמת בואו... איים, איבדת אחד. בואו נתחיל לספור. מבחינתנו זה... הם איבדו יותר מאחד. הם איבדו אחד שהצליח לקפוץ החוצה. יפ. עצמם הספירה. יש כאן עוד 1, 2, 3, 4 יצורים. זה מת האמת. ויש עוד שלושה שמתו. יש עוד שלושה. הוא ניגש אל שיר, ופחות או יותר אומר לה... אני רק חוד החנית. יהיו הרבה אחרים אחריי. אוקיי, אני יכול לעשות את זה כל היום. הל ההיידרה. You can't run of us. Oh, we'll run. שיר, תענה לו, אתה מדבר בצורה מאוד, אתה מדבר בצורה מאוד מפתיעה בשביל מישהו שנמצא במצור. והוא ירביס לשיר פעם אחת עם גרייטסורד, ואז עוד פעם עם גרייטסורד. הוא יפקע ברגנר במקום. הוא ינסה לפגוע ברגנר. הוא בזה, פוגע בשיר עם גרייטסורד, ואז מנסה שוב, ואז שיר מתחבק את זה, תתקף שיר ברגנר שלא מזיז אותו. נופ. זה גם יוצא מהאיכסה. אוקיי, אני חושב, אני עושה את זה כי אני חושב שזה מגניב, אבל אני אגיע לו סקיל צ'ק בשביל זה. מה הוא עושה? יקפוץ ל-10 פיט, יש לו מספיק סטרנג? אתם רואים את אחד הכלבים רץ לכיוון ההובגובלין הזה, פשוט קופץ על הפעם אחת, תופס, מרים, מנסה לקופץ, תופס בקושי בקצה של ה-Wall of Force, ואתה רואה שהרגליים שלו פשוט לא תופסות, והוא פשוט מאבד אחיזה ונופל. אז עכשיו פרון. הוא נופל 10 פיט ולכן הוא חוטף 1.9. רגע, הוא לא קפץ על הובגובלין מת? נכון, זה מת. זה פשוט, אתה רואה אותו כזה ככה, שלינק, הוא חושב שהוא יכול פשוט לקפוץ על זה כרגיל, הוא פשוט נצא לתפוס עם זה עם הציפורניים האחוריות, מחליק ונופל. מי עוד פה אמור להיות מת? זה אמור להיות מת. וגם זה. זה לא. אוקיי. זהו. השני, ינסה לעשות אותו דבר על החובגובלין השני. הצליח, או שאחד מהשניים שהצליחו בהצלה. הוא בא לפה,
קופץ על ההובגובלין, תמיד הוא ככה תופס בחצה של ה-All of Force, מושך את עצמו כלפי מעלה, נופל לצד השני. טוב. אמרי, לכלב שלך. אולי שיפסיקו כבר. כמה הליכה יש לו? 30. יש לו חיסרון לסטריף, ג'ק וסטריף. לא לזה. זה לא, זה ענק אחר? זה ענק אחר. זה הענק הירוק. זה לא, אז הוא לא פופולרי, נכון, צודק. הענק לא פופולרי. אתה יכול להיכנע, נכון? אבל בינתיים תחזור לשם. People will die slowly. אנחנו רצינו שתמות לאט כדי שתראה את כל האנשים שלך מתים ותוכל להיכנע. רצינו לחוס. תן לנו את האפשרות הזאת. אז זה גם כזה צ'ום, והוא פשוט אף לאחור בסיבוב אחר שלו, נפתח על הרצפה, והוא נופל על הרצפה, והוא לא קם. ושיר שבזמן שהיא מכבדת לבחור השני עם אחרת, אם אתם רוצים, אם מישהו שם מקודם רוצה ולאפשר לנו לעבור לצד השני, רגע, זה לא, זה בחיסרון אמור להיות, זה בחיסרון תקף, יופי. אז אתם מוזמנים להעביר את ההודעה שאנחנו נפסיק את המתקפה אם נוכל לעבור. והיא תצעד לפה. ולעמוד בקו אחיד יחד עם רגנר מונה. מילי, את יכולה לעוף למעלה ופשוט להתחיל לראות עליהם כאילו מי שעובר... אני רוצה לבזבז אותי על אויבים כל כך חלשים. לא, לא... אני יודע שהיא אומרת את זה גם בקול. נגע לך מטטה? בשביל לעוף? לעבר לי יש. רק לעבר לי יש. לא, יש לי מטטה גם. גם לך יש. אתה תעשה את זה. אוקיי. ההובגובלין הזה ינוע לכאן, החוצה. זה לא מרציתי שתחסום אותם גם מאחור, אם אפשרי. שמה? לא היה. לא, דיברתי אל אלון. לא, לא היה אפשר, הייתי ממש על הגבול של העשר. ואתם רואים אותו... עושה כאן סימנים מהידיים, מכוון לדלתות ומטיל את זה. לא, לא את זה! אוקיי, and... זה לחש רמה 4, זה DC 14. אלא אם and... כן זה לחש מרמה 4. ווינקס אאוט! לחש רמה 4. אוקיי. יש לו עוד משהו מעניין שעושה? נראה לי שלא. אברוס, נראה לי אני כן אצליח לעוף בסוף. אוקיי. למרות שאני די יכולה לראות את המטרה, את המיקום הבא שאני אטיל את הלחש, כן. הוא תוריד להם את האקזוסט, רן. זה לא רלוונטי. זה יורד מיד? אוקיי. כן, זה רק כל עוד הלחש פעיל. אז... זה רק שלוש מטרות לפי מה שאני רואה, יכול להיות שיש עוד. כלב שלידם. אוקיי. זה היה הבחור הזה. זה שמאחור אומר I'll get the other captains! והוא מתחיל לנוע. היה מחוץ לטווח של שיר, כן? כן, היה מחוץ לטווח של דיספי, של קאונטר, חבל. אוקיי, עדיין יש פה את הקירות האלו. רגע, אבל הוא ענק. כן, אבל הוא צריך לטפס משהו שחק... הוא עדיין צריך לטפס משהו בגובה 10 פיט, בגלל זה יש לו חיסרון לס... כבר אין לו, כי עבר התור של שיר. הוא... זה גם החיסרון ירד? כן, כן. זה לא שבור, זה עד לתור אחד. כמה הוא אינטליגנטי? מספיק. מספיק. וכמה הטווח של הדבר הזה? זורק אבנים? 60 רגיל. אני אניח שיש לנו איזשהו אף קאבר בגלל הקאבר, כן. איזה אף קאבר מהקיר, ערן? אף קאבר מהקיר? לגיטימי. אני אפילו הייתי אומר פול קאבר, כי זה שני קירות מולו.
כן, אבל הוא... זה עניין של גובה. אבל הקירות האלה מגיעים לו באחד החזה. שור. אז זה קצת בעייתי, אבל לא נורא. אוקיי. תניח לוודא... תעבור AT של... 24. אז אתה רואה אותו, מאחורי הקירות ככה מסתכל עליך, ואז פשוט מושיט יד לאחור, תופס איזשהו משהו, אתה רואה שהוא מחזיק איזשהו סקראפ מטל, וזורק עליו רוס. נופ, לא עבר? לא, לא פגע. אה, זה אפקט קאבר. אז לא. אחר זה היה כואב. יופ. טוב אברוס. דורבול. טוב, רגע. הכלב מת או חי? כלב חי. הכלב הזה חי. על כלום HP פשוט. סבבה, אני פשוט אז... אני אכנסה אותו ואז אני אטפל בזה. כאילו, אני אכלה כאן. אני אבוא דוגי דוגי דוגי. לא כיוונתי עליו את ה... כן, הרגת את הדורג רשוב. ספלאט! זה אחר כך... זה שוכב על האדמה, זה היה פשוט. כן, אני אוציא את המטטה ואני אעלה עליו, אבל אני אעשה כלום חוץ. כאילו, אני לא אעלה יותר גבוה, אני פשוט יעמוד את החמש פיט שלי. תעלה אותי, אני רוצה לשים את הלחש שוב, רק יותר מאחור. אוקיי, אני אעלה את שיר איתי. איתי, ורגע, את רוצה שנעלה 15 פיט? כן, שאני רוצה לכוון לשם בערך. אוקיי, הלכתי 25, הוצאתי את... נשאר לך 25 תעופה, אז 15 אתה יכול לעלות. כן, 15 אני עולה, כן, בסדר. סגור. תוסיף שאתה 15 פיט, ואז אין. הוא הוסיף? אחרי ש... תן. אני לא רואה שהוסיף. קליק ימני ואז יש לך בצד שמאל למעלה את המספרים שבמול עוד 0 להחליף את זה ל-15. אוקיי, הנה. זהו. אני לא מבין את הקטע עם כל הבוטים האלה שפשוט כותבים 7 אותיות אקראיות בצ'אט. כן, אבריל. רגע, אז אם הענק יכול לתקוף את איפה שאבריל ואברוס עומדים, אבריל יכול לזרוק עליו חזרה דברים? זה יהיה לה קשה באותה מידה, למען האמת, כן. אוקיי. אז אני זורק את החרב. את החרב? על הרצפה. לא על הרצפה. תחזיק אותה ביד אחת, ביד שנייה לשלוף ג'אבין, את יודעת. לא חייבת לזרוק אותה. זה הקטע יפה עם גרייטסורד, פשוט אפשר רגע להניח אותה. לזרוק משהו אחר. יש לה חרב דו ידנית, את יכולה לשחרר יד אחת, לתפוס משהו מהכיס, לזרוק ולהחזיר אותה לגרייט סורד. אוקיי, אז אני זורקת עליו ג'אבלין. שמני אותו בתור מטרה. את עושה את זה רקלס? אני עושה את זה רקלס. יותר מ-30 פיט נראה לי, לא? יותר מ-30 פיט? אבל יכולה להתקרב. כן, רקלס יהפוך את זה לרגיל. אני יכולה להתקרב את הקיר, זה ייכנס... היא גם יכולה להתקרב, כן. כן, להתקרב אל הקיר יקטין לך את הווח ראייה שלך אליו. למה? היא תראה אותו. זה יגדיל את ההגנה. לא, זה יחסום, הקיר יחסום אותה. כן. כן, כן. עד 15 פיט מהקיר אין שום בעיה, זה רק half cover, אם מתקרב פחות מזה זה כבר 3 quarter cover, אם מתמודה לקיר היא לא יכולה. כן, כן, כן. אבל מה שכן, יש לך מטאטא מעופף. יכולה לרדת? זה נכון. יכולה... ולרדת. ולרדת למטה לפול קאבר, כן. כן, אתה פשוט לעוף, לקח 30 פיט ממך, לזרוק עליו ג'אבלין ולעוף חזרה למטה. ואז אני לא אוכל להמשיך להחזיק את החרב. כן, צריך יד למטה. נכון. נכון. עדיין לא למדת לרכב על מטאטה בלי ידיים. Not that easy. אני אשאיר את החרב. פשוט תזרקי רגיל, כשתעשי רקלס וזהו. אה, מטאטה זה נחמד. יאללה. אז אני משאיר את החרב, אם אתה תה אני עולה ואז לא יהיה לו קאבר, אבל זה רחוק אז עדיין יש לי בחיסרון. בוא יתקרב אבל. יהיה לי מספיק תנועה לזה, הקיר הוא בגובה... זה 50 פיט. את צריכה 15 למעלה?
חמש עשרה. תעופה. הוא חמיש... הוא צריכה להגיע... את רוצה לזרוק עליו, כן? אז זה לוקח... צריכה להיות 30 פיט ממנו, את צריכה לנוע 20 פיט פשוט. אז 15 למעלה, 20 קדימה, 15 למטה. לזרוק ואז עוד למטה. לזרוק ואז 15 למטה, כן. אני יכולה לעשות את זה, אוקיי. זאת אומרת שאת מפילה את החרב איפה שהיא נמצאת. כן. אוקיי. אז תשאר שם על הרצפה. אז אני עולה, אני מתקרבת. חברה, אני אניח לנו לייט סורס על הרצפה. שנייה. 20 פיט זה, 15 פיט למעלה. מתי אני יכולה לתקוף את הענק ברקלס כדי לעשות את זה ביתרון? ואני אתקוף אותו ברקלס עם הג'אבלין. הוא מסומן. יתרון זה שיפט או על אחד. נייס. יפה. הוא באמת פופולרי כמו שהוא חשב, כולם באים אליו. רק מי שבא אליו קוראים לו ג'אבלין. And that's it, אני עובדת. פול קאבר שזה נחמד. הרלס אוף גובלין. יפ. נא להתגמר. סמור דמר הרלס. והוא יעשה ככה. והוא ינוע לכאן, והכלב הזה ינסה גם את אותו טריק. וגם הוא מצליח לעלות וליפול לפה על הרצפה. עוד מטרה לאדרילה. Hello, darling. כן. קוראים לו אירשיונל, זה בסדר שהוא רץ למערץ. אתם יודעים מה? למה לא? מה, כי אבו רוס ושיר פתאום בשבח של ראייה שלו? תן לי רגע לקרוא את הלחש הזה כמו שצריך כדי לוודא שהוא עובד כמו שאני חושב. הוא יותר מדי רחוק. מה פתאום קרה ש... כי פתאום אני רואה דרך שיר ולא אבריל, זה למה אני פתאום רואה יותר. אפילו שינה את המוזיקה. זה לא היה מול... זה היה צירוף מקרים? משנה את האווירה. ממש. אתם עדיין רואים דרכו, נכון? כן. דרך הרפל הזה? כאילו, כן, אנחנו רואים מה שיש כאן. מאחוריו, כאילו. כן, אנחנו רואים מאחוריו. אז אני צריך... למען האמת... תשים בינתיים קיר שרק חוסם ראייה. בקצה החיצוני שלו. לא, יש איזה... קיר עגול שרק חוסם ראייה. יש משהו שאפשר לעשות עם זה. אז אני כרגע פשוט שוכח. אלון, מה האובי של וול אוף הורס? יכול שנייה לקרוא בלחש? סנטימטר, לא? פיצקלה. רבע. תבדוק רגע. אני יודע כמה סביר ששיר תוכל ללכת עליו. רבע אינץ' פיק. אאוץ', לא משנה. אנחנו עדיין רואים. אנחנו עכשיו לא רואים את הפוג, עכשיו מי שבפוג לא רואה החוצה. כן. הפוג פשוט נהיה שחור. כן. אני לא... למה? לא, למה אם הוא מספק לגמרי... עכשיו. הוא חוסם את כל הראייה. אוקיי, תור רגנר. שור, אז רגע, הוא הרג את הכלב, נכון? אין לי כלום. רגע, אני לא יכול לבטל את מה ששמתי שם בטעות, כי עכשיו אני לא רואה כדי לבטל את האיקי. איפה מה? לא. אז זה לא שם אורה של עיגול בטעות בפנים? אני לא רואה. תוך איזה אור חסוך? אוקיי, נפלא. כן. אתה יודע איפה הכלב, אתה יודע שהכלב יברח משם. כי הוא הכלב עכשיו פה.
ואתה יודע שההובגובים פה. למה זה לא נותן לי לעשות כלום? וואו. תחליף, תחליף. It's your turn. תחליף כלי וחזרה. כן, כן, כן. אה, כן, כן, אני הבנתי מה צריך לעשות. שחר, הכלב יצא החוצה, אבל ההובגובלין פה. אה, אוקיי, מעולה. רגע. כן, אני רואה אותו. אוי, שוב. סגרו את הדלת, אני מבין. אני אקח את ה... אני סגרתי את הדלת ככה כדי להדגים שאתם לא רואים מעבר לפוקלאב. הבנתי, הבנתי. רגע, למה אני לא מצליח להזיז דברים כאן אצלי? מה אתה רוצה להזיז לאן? אני מנסה ל... אוקיי, הנה, עם החצים זה עובד. אוקיי, אני נזיז את הספירט של וופן לכאן ואתן לו איזה... הספירט של וופן צריך להיות 10 למעלה ועד 10 למטה. אז... למה 10... כי זה וול אוף פורס, הוא חוסם הכל. לא, לא, סבבה, זה למעלה. אז הוא בערך פה ונגמר לו תנועה. שור, אוקיי, אז אני אעשה עליו... Troll the dead. You can troll him as much as you want. You want to troll the dead. Troll him as much as he's dead. I will. I think he's dead. רגע, צריך לעשות יותר נזק, שנייה. שיר. זה לא משנה, זה היה לו 3 HP, הוא מת בכל מקרה, לא משנה כמה אתה מגלגל. תן לו ליהנות, תן לו ליהנות. הוא מת יותר עכשיו. אם אתה מגיע לך כצד אם הוא מת. הוא לא קיבל נזק, הוא הצליח, אז הוא חי. טוב, אז רגנר פשוט יתקרב לקיר ויקבל הנאה של פול קאבר. לא, הוא לא בתוך קיר, כן. זהו. נראה לי אין ברירה, אני אפרוס כנפיים ואהוב. כן. אגב, אתה יכול להחזיר ערן את זה שהיה כאן, הוא חי. לא, הוא מת. טוב. לא, זה יותר מדי מרחק. בכל מקרה, אני צריך לטפל בפוג קלאוד הזה. אני חושב... שיר. אני לא יכול להטיל את הלחש לאיפה שאני חושב שאמור להיות. האם אני צריך לראות את המטרה עצמה? אם כתוב שכן. לא, point you choose within range. לא שאני בהכרח צריך לראות את הנקודה. אוקיי. אוקיי, אז... אם אני קורא, אם אני מבין את זה, אם זה כמו שאני מבין את זה, אני יכול לבחור נקודה בחדר שם שאנחנו לא רואים עכשיו. מה הטווח? הטווח הוא 120 פיט. אוקיי, איפה? אני אשים את הטמפלייט. פשוט. אז, secret ingredients, 4, טמפלייט, בגדול. פה היא יכולה לראות לדעתי, פה? אוף. Dead. Dead. Dead zone. Dead. Dead ski. ומי שנכשל ושרד יש לו exhaustion, שזה נראה לי רלוונטי רק לענקים כי להם יש מספיק HP. וריכוז לבחור. הוא לא נכלל בפנים. הוא לא היה בטווח, הוא ברח משם. מספיק לברוח, חשבתי שהוא עמד פה. אוקיי. הוא זז. הוא זז? טוב, נו. אז עכשיו הם לא רואים אותנו, והם מתים לאט לאט. גרייט. כן. טוב, זה היה עוד 6, אז זה ככה. נעשה... כן, נעשה אנטרן. אני רק לשלוף את האקזוסטשן, אני אוסיף את זה לכל מי שמגיע. אז לך יש אחד. You get exhaustion. You get exhaustion. והוא יכוון לאיפה שהוא ראה את ה... לאיפה שהוא שמע את זה מגיע. Good luck. רק לא אברוס? שמת לי אקזוסטן? כן, סליחה. You get אקזוסטן! תוריד לבד. אוקיי. זה prioritize targets, אז הוא מנסה לזרוק על שיר. כן, זה לא יעבד. אז הוא יזוז. אני מנסה לך לראות את המטרה לפני... הוא יזוז. למרות שאני לא רואה אותו, זה אמור להיות רגיל, ערן. אז... תבדוק אם הגלגול הראשון פגע.
לא. אוקיי, סבבה. מה שראיתם זה היה אחד טבעי, הגלגול השני זה שתיים. כן. אני רוצה לדמיין שהוא כזה בא לזרוק וזה כזה ווש כזה, התגלגל לו כזה שיט. אמרנו, ראונד הבא נגלגל להם אם הם בפנים, אתה זוכר? כן. לא בראונד הזה. אז הוא גם יזוז. והוא... לכאן, לכאן, לכאן. ותור אברוס. לא, תור דף דוג. דף דוג קם. רק אבריל ורגנר בגובה שלו. הוא כלב, הוא עושה מה שכלב לא יודע לעשות. הוא עושה... בייט? וואו. קון סייב נגד בייט. וסימנת... לא משנה, כן. זה לא פויזן דרך אגב. אבל זה... זה גלגל ויתרון או לא? לא. לא. קורא שזה קובייה אחת. כי אני מקווה שאני מה שאני מבין זה קובייה אחת. אז... לא את זה. אז את לא חוטפת את האיכסה ממנו. אבל כן תחטפי את כל הנזק. למה? יש להם כלבת אנשים. לא רייג'? לא. לא רייג'. לא רייג'ד. זה לא הרבה נזק בשבילה. ואז הוא יעשה זה שוב? זה 10% כאילו. לא, היית כלב טוב, לא חבל. אני לא חושב שהסיכוי שאבריל תיכשל בקונזב הזה הוא משהו סביר. קרו דברים לא סבירים, אבל זה לא היום. לא, אתה לא. שירלד, נראה לך מה, אבריל תחטוף. את הפוג הזה או לא? כן, אוקיי. אפשר לבטל אותו. הוא יישאר שם. והוא... מה ה-ability check שלך? אינטליג'נס. אז בוא נגלגל אינטליג'נס. ננסה שוב לבטל את הקסם של שיר? יפ. roll it with a level 3. spellcasting ability at DC 14. אוי מי גאד. הוא נכשל! עוד אחד טבעי? לא, לא אחד טבעי, אבל הוא נכשל. קקה. תגידו, כמה אתם חושבים צריכים למות עד שהם יבינו שהם צריכים להיכנע? אני לא יודע, אבל שיר שומעת שמישהו מטיל דיספל מנטי ויפים, היא צועקת. אתם עדיין יכולים להסכים לתת לנו לעבור בתמורה לתשלום מסוים ונבטל את הלחשים? כמה המוות שלכם שווה את זה? Surrender is always an option. Surrender is always on the table. Surrender is always on the table. תור שיר. כאילו זה מדהים שהם לא חשבו, היי החבר'ה האלה ירדו עד קומה 14 לבד. אולי הם... אני לא חושב שאני מסוגל לעשות טארגט לענק. הייתה רוצה לתקוף אותו כאילו. לאיפה מאיפה שזרקו עליה, פשוט להחזיר אלדר פלאס. אוקיי, פשוט זרגל. ראשון זה רגיל, קונטרול זי בבקשה. שכחתי לבטל את כל המטרות ממקודם, נראה לי ביטלתי אותם עכשיו. שוב. זה יפגע. רגע, רגע, רגע. אני רוצה, אתה תחטוף נזק. ותעוף 10 פיט לאחור ו... אני מטרה מספיק גדולה כדי שלכוון לאותו מרכז מסה 10 פיט לאחור לא ישפיע הרבה 20 גם עובד, תן לי עוד קוף 6 אוקיי, אני לא יכול פשוט לשלוף את זה, אז מינוס 6 מתקפה שלישית או שאתה רוצה להתייחס לראשונה בתור המתקפה? לא, עוד פעם אוקיי ועוד 9 ותן לי עוד קוף 6
אני אוסיף לאינבנטור שלי D6, ואז אני אוכל לגלגל את זה בתור נזק. אוקיי. זהו? אין לה שום סיבה לעשות משהו מיוחד. רואה אחד מאלה שנכשלו נדמה לי, אז שיקבל אקזוסטיון. Did I make it an exhaustion? הנה, אוקיי. ותור אברוס. אוקיי. נהיה. נהדר, אני אטיל... את... טוב, פועל, יפה. רמה 3, אני עושה דיספל לפוג הזה. אוקיי. פונק, גון. דר. אני אוהב את זה שאפשר לרמות ולעשות אלט כדי לראות איפה האנשים נמצאים. למה אני לא יכול לבטל את הטמפלייט הזה? I don't want to clear all templates, I want to clear his template. אוקיי, ואברוס ירד. כאילו שירת הולכת לעוף, נכון? אם אין ברירה, כן. ערן, הפופולר פייר ג'יינט אין אקזוסטשן והוא נכשל. רייט. אז אני ארד ל-5 פיט. אז אנחנו 5 ושיר בתור הבא של התעוף. את רוצה את המטטה פשוט? אוקיי. ואז אני אוכל לעשות בומינג רן. יפ. דרך אגב, אנחנו עדיין רואים את הפוג. כן, אני מנסה להבין איך אני מעיף אותו. כבר אין פוג? אין פוג. הוא לא נותן לי לגעת בטמפלייט. F5 ניסית? אז אני ארד למטה לחלוטין ואני אתן לשיר את המטטה. כדי שתעוף. אוקיי. נפלא. שאני אעשה רילוד? טוב, let's reload. לפעמים בעיות טכניות קוראות לטעינה מחדש. מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אוקיי. כאילו זה עובדתית מחליש אותי כי קשה לי להתמודד עם זה. כאילו אני לא יכול... לא, אתה לא יכול. מעל הקיר. אבל... אתה יכול לעשות אבל פיירבולים. פיירבול, it's a point you see. לא, it's not... בגדול... לא, פיירבול מתואר בתור פרוג'קטייל, זה למה ערן יגיד שאתה צריך לעוף מעל הקיר, לתקוף ואז לרדת. יפ. אני צריך לזכור שהרבה מהלחשים תלויים בשעה. כן, אז זה לא עוזר לי. כמו שסיכן, רדיאנס שונה לגמרי ממשחק שאני מריץ, איך שזה פועל פה. אוקיי, אני אסמן רגע את הנקודה הזאת. אני אעשה clear all templates, וזה עדיין שם. זה לא רוצה לעזוב. בטוח שזה לא הוסיף את זה בתור אפקט למפה. משהו? בתור קיר? משהו? לא יודע איך. לא, זה לא קיר. שיר, אולי שווה שכאילו, בשביל שאני כן אעשה נזק ונקדם את הקרב הזה, שתעופי. כן, כן. שיר תעוף, אמרנו. תחזיר את המטטה. אתה עלה? כן, אנחנו עליו. אבל בינתיים בוא נחכה עד שכולם יברחו שם מהחדר, נעשה להם קורנרינג כל פעם, נעביר אותם מחדר לחדר עד שהם יהיו תקועים. מה ה... מה ה... טווח של סיגנט רדיוס? נתפל בנה קודם ואז נתחיל... 30 פוט רדיוס. אוקיי. אני פשוט הייתי יכול להניח את הטמפלייט מחדש. לא, אני רוצה לעשות את זה כי אז זה יפגע בכולם שוב. נכון. רגע, עשיתי שוב... נכון. בוא נשתוף את זה.
אוקיי, הקרוסלה לא מציגה לי עכשיו? מה קורה פה? בכל מקרה, תורו של אברוס נגמר, אלון? אברוס רוצה במקרה ללכת ולהתחיל לדחוף את החרב של אדרי לכיוונה? יור! אני אלך לפה, ארד 5 פיט ואגרור את החרב לאדרי. אתה מרים אותם? אני יכול לגרור אותם. בוא אצבע עם הרגליים. אז בוא אצבע עם הרגליים. זה בסדר, הוא עושה ריקוד אלפי, הוא מוגן מנזק. זה לא כואב. לפרוץ בחרב בוערת כשאתה רוקד ריקוד אלפי. ידוע. עכשיו בא לי למסור. חרב. יש חוקים בעיטת... תזכרו להיות רגדני ריקוד אלפי. זה כמו לרקוד על גחלים כאילו, ככה זה עובד. במקרה הספציפי הזה דומה, אני מניח. זה אחד השיעורים. אל תשכחו, אנחנו תמיד יכולים לרוקן את הפורטבל הול, למלא אותו במים, להדליק את החרב של אברי ולהניח אותה בתחתית, ואז יהיה לנו ג'קוזי. ערן, אתה עדיין מנסה לבטל את השן? אני לא הצלחתי, אני לא יודע מה קורה פה. טוב, אז מה אני רואה? מה אנחנו רואים כי הוא חסר את זה? רגע, הרעות אמורה... לא, הרעות נשברה עדיין. הרעות שבורה. אוקיי, אז מה שאתם רואים זה תחש מה שראיתם קודם, יש פה ערמות של, של זבל מתכת, כל מיני חתיכות, יש ערמה די גדולה בכניסה שגבעה גדולה של מתכת שחוסמת חלק מהראייה, איזשהו הובגבלין מת על הגבעה הזאת, ופחות או אתם רואים שם רק ענק אחד כרגע. זה פייר ג'יינט? כן. יפה שהם קוראים פייר ג'יינט. הבנתי. טוב, בסדר. אז כן, אין יותר מדי מה לעשות. באיזה מרחק הוא ממני? 70 פיט. 70 פיט. אתה רוצה לצלצל בפעמון? הוא פצוע. כן, כן, זה מה שאני אעשה. אני אצלצל עליו בפעמון. מה הטווח שזה? 120, אני זוכר בעל פה. 60. תבדוק. 60, נכון. זה 60, נכון. אוקיי, אז אני אתקרב, אני יכול לקפוץ... לא, אני לא נראה לי, אני יכול אפילו לקפוץ מעל ה... לא, על הכלבים התקשו כשהם דרכו, לא גובלינים. רגע, לא הייתי. כן. אוקיי. אתה צריך אתלטיקס ממש טוב אם אתה רוצה לטפס, אם אתה רוצה לטפס על וול אוף פורס. אוקיי. Not impossible, אבל עדיין. זה קשה, זה למה שמנו את זה שם, כלי לעכב אותם. הבנתי. אוקיי, נראה. אפשר גם לבטל על הלחש בקצב הזה. אם הם בורחים מאיתנו לגמרי. לא, זה בסדר. נראה לי שהם פשוט מביאים תגבורת. אתה יכול לעלות על המטטה שלי ואז בתור שלי אני אעלה אותך אם אתה רוצה. עולות על המטטה ולהכין תקוף פעולה. כן, לא, אין לי כאן. רק רגע, אני רוצה לוודא משהו. Don't you have fly? אל תשכחו גם לשמור לחשים לאקטוריה. כי יכול להיות שנתפגש בה וזה יהיה קרב קשה כי היא אחת מהתלמידות של אליסטר. יש לי דיפיני. למה אני אלחם? למה לא? אני פשוט אעביר את התור, אין לי כרגע מה לעשות, אני דוג' אקשן. תראה, במקרה שאנחנו ממש נהיה לנו קשה עם הארטוגיה, אבריל נושפת בקרן, ואנחנו בורחים. אז תחדה. ארטוגיה. זה ממש תחדה, זה שבע או שמונה כאלה. אבריל נושפת בקרן, ואנחנו מסתערים. כאב שם. כן, בואו נמתין, נראה מה יקרה. אוקיי. הוא מחוץ לקרקע, אז הוא יישאר שם. מבינים, הלחש הזה נפלא, זה הפרד ומשול, הם לא רוצים להתקרב. אז אתה רואה בריל? רגע. תגיד לנו אם יש מישהו שמספיק קרוב לאבריל בשביל לחטוף ממנה מכה.
הסרת לי את הטמפלייט של הלחש? לא עשיתי בכוונה, אני די בטוח שהוא היה פה. הוא היה אחד למטה, אז אמרת 30. כן. הבעיה הכי גדולה זה שאנחנו לא רואים איפה הוא נעצר פה. ממש על הדלת. ממש על הדלת, סבבה. זה הריבוע הראשון שנפגע ממנו. זה וזה. שנפגעים. כן. אוקיי. אבל אין שם מטרות שאני יכולה לראות. לא, אבל את יכולה להתקרב לשם, ומה היה המרחק משם לענק, תבדקי. ואז תוכלי לראות, לדעת אם את רוצה להתקרב ולזרוק ג'אבלין או לא. וואה. מרחק מהענק לנקודה בטוחה הקרובה. יש סרגל? הנקודה הקרובה הבטוחה זה ממש אחרי הדלת, אז תעשי מהענק. 45, זה בכל מקרה בחיסרון. אז תעשי רקלס, פסת כפי רגיל פשוט. אז אני יכולה אפילו מהמרחק שלי אם ככה. כן. במקום להתקרב ואנחה. אוקיי. אז אני עולה למעלה, אני אתקוף. תמני אותו מטרה. ואני אזרוק עליו ג'בלין ברקלס. זה פוגע? נפלא. יופי, אז בכל עוד אחד. גם זה פוגע. אוקיי, אנחנו נורא טובים במלחמת התשה. טוב, כל המטרה פה היא להוריד להם את המורל. עד שהם יסכימו לדרישות שלנו, אנחנו לא באנו לחסל אותם. מתי זה יגיע לזה? בוא נגלגל את זה. כאילו במקרה ממש גרוע, אני פשוט יכול לשנות את ה-Wall of Force לככה שזה יהיה כאילו הקיר יהיה מול הדלת ואנחנו פשוט נעמיד את רגנר שם עם... עם ספירט גארדן. ספירט גארדן זה כזה. כזה, כן, פליז אנטר אינטו דה קיל זון. קאמו נין. אנחנו כזה מביאים את גרייסון. קאמו נין, הוא אפטי. כזה. רגנר כזה דודג' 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 תוך כדי שהוא פשוט עם הדבר הזה הוא יהיה זה עם הדבר הזה ועם ספירט. מה הקונסייב על ה... על הסיקן רדיאנס? מה? כאילו ה-DC? כן ה-DC, אם אני זוכר נכון הוא 17, בוא נוודא, כן הוא 17. הוא הצליח. הוא הצליח, סבבה, אז איך... כלום נזק. הוא... גם הצליח. אתה צריך לפתוח את הדלת השנייה כדי לעבור? כן. אוקיי. חבר'ה, נראה לי זה הזמן להיכנס לבפנים. אני אבטל את הלחש רגע לפני שאני אכנס לטווח שלו. אוקיי. שור. עבר עוד קודם. אוי, אם אברוס רוצה להיכנס ראשון. רגע, התחלנו סיוב חדש, עכשיו 10-10. כן, כנראה זה זמן. אני, כן, אני לא נסיים את זה בשמונה דקות. כן, אנחנו לא נסיים את זה בשמונה דקות. אז אנחנו פשוט נחכה לפעם הבאה. שנשחק. What a deep dungeon of the mad mage! שמתי... נלחמנו את השעה וטקטיקות מלחמה. שמתי את הכותרת מחוותה שמשתמש בה לתאמנייז גם פה. ערן, אתה רוצה להוסיף איזה שעון מורל לאוב גובלינים? אני חושב בזמן אמת פחות או יותר מה קורה איתם, מה הם עושים. ואני יכול להגיד לכם אם אתם רוצים, אני לא חושב שאתם רוצים לדעת מה קורה מאחורי הקלעים. לא, לא. לא, לא, אנחנו לא רוצים לדעת, אבל זה מעניין מאוד אם הם יסכימו להיכנס. אוקיי, אני כן אגיד לכם משהו שאתם אמורים לדעת. הובגובלינס are a martial culture. נכון. בגלל זה אנחנו באים אליהם בטקטיקות התשה ומלחמה. אנחנו צעקנו להם, אתם במסור. יש להם גם... אנחנו מוכנים להפסיק את הקרב, יש אפשרות להסכם שלום. בואו להם בסגנון מלחמתי. וגם יש להם כמות מוגבלת של אנשים, אני מאמין. הם לא עושים ספאם לאינסוף, אני מקווה. הם אמרו, אנחנו הולכים לקרוא למפקדים, ברבים. לכל מפקד יש עוד צבא שלו, צבאון קטן. בסדר, אנחנו כבר נשמדנו אחד. זה בסדר, אנחנו יכולים לחסל מספיק, להחליט, אוקיי, עבדנו יפה היום, בוא נחזור למעלה, נחזור מחר. במקרה גרוע, אני פשוט בא וכזה, אנחנו פשוט הולכים דרך הדלת, ננסה וול אוף פורס, יש לנו הרבה זמן ללא, יש לנו 10 דקות לברוח.
או שפשוט נלך ונרד לקומה הבאה לפני שהם יספיקו להגיע, and that's it. אוקיי, באמת, אלה כולן, כל הדברים האלה טקטיקות לגיטימיות. אני רק רוצה באמת לשאול, האם אני צריך להתחיל לחשוב על מה הוב גובלין עושים אם אתם פשוט עוזבים אותם? שור. תקשיב, אם נמצא את הירידה למטה, פשוט נעזוב אותם ונרד. כן. אתם יכולים לעשות את זה אם תעשו כמה החלטות נכונות. אז השאלה היא מה תעשו. החלטות הנכונות זה כנראה לפנות ימינה או שמאלה. זאת אחת החלטות שצריך להחליט. אוקיי. כזה, ימינה ימינה נתקלים בחדר של הבוס. ימינה ימינה שמאלה שמאלה. כן, כל חדר שאנחנו נכנסים, פשוט נזכיר להם, אנחנו רק רוצים לרדת למטה. לא אכפת לנו בכם, אבל נלחם בכם בשביל זה. כן, הם קצת, הם גם פועלים בצורה קצת מפגרת. בסך הכל אמרנו, תלוו אותנו למטה והכל בסדר. הם לא, בואו נתקוף ונביא את הצבא שלנו שימות. או, החיילים פשוטים. אמרו, אתם לא עוברים. אמרו, אתם לא עוברים, זה ההנחיות שלהם. בסדר, אז הנה, אנחנו... הם מלאים פקודות. לא, אין בעיות עם זה. הם מלאים פקודות, ואנחנו יוצרים פאניקה כדי שהם ילכו למפקדים שלהם, והמפקדים שלהם יראו, אנחנו סופגים יותר מדי אבדות על השטות המטומטמת הזו, בואו נביא להם לרדת כבר. אוקיי, אז אני מניח שאלה חייב לכת ואנחנו נסיים עכשיו. אז תודה רבה שהצטרפתם, and thank you for always making me feel better. לילה טוב. ביי. לילה טוב. ביי!